יהיה לנו. אוקיי, אז נשבור את הקרח. אז אני אביץ, אברהם יצחק. אני חושב לא בטוח עד כמה זה רלוונטי זה שאני הייתי עורך וידאו, ואני גם מתעסק קצת במחשבים טכנולוגיה, אבל אני מאותם אנשים שנכנס בהם הג'וק של הבינה מלאכותית לפני שנה פלוס. יש פה אנשים שהם יותר עם ניסיון והבנה ויותר שנים, אבל אני חושב שבסוף כל כך הרבה דברים קורים, ומי שערני וסקרן, אז הוא בסוף כולם שווים, כי הידע הוא חופשי ובאמת מעניין את כולנו. ואני חושב שהמוצר הזה שאנחנו תכף ניגע בו, שהוא לא רק מוצר, וזה מה שאני רוצה גם לדבר על זה. פשוט אני מצאתי את עצמי לפני שבועיים בערך, זה היה 9 חודש, בעצם הייתה בתוך התערוכה הזאת של ה-CES, תערוכת הטכנולוגיה, אז הושק או הוצג המוצר הזה שנקרא Rabbit R1, והיה נראה לי נחמד. בהתחלה אמרתי, אוקיי, עוד גאדג'ט כזה מהסוג, מי שמכיר את הסיכה של יומיין, שמתחברת ל-GPT, אז GPT אמנם עף לנו המוח לפני שנה, אבל כאילו, אוקיי, אז שמנו את ה-GPT עכשיו בתוך המכשיר, פחות חידוש. אבל אז ראיתי עוד פעם את הדמו שהם עשו, והיה שם כמה פרטים שהם כן היו שונים ומעניינים, ותוך איזה יום, תוך איזה יום או כמה שעות, אני כבר לא זוכר, אמרתי, וואו, איזה דבר זה, איזה מדהים, אפשר לעשות איזה מיליון דברים וזה, ומיהרתי להזמין גם, גם לי, וגם הזמנתי עוד אחד, למרות שאי אפשר להזמין לישראל, אבל הזמנתי דרך, כאילו, למישהו שבארצות הברית כרגע. ואז באמת גיליתי שהם חיסלו את ההצבה הראשונה של ה-10,000 חתיכות תוך יום אחד, ואני ברוך השם זכיתי להיות בנגלה הראשונה, כנראה שבכל זאת הייתי מתלהב. ואז התחלתי כאילו לשמוע עוד הרבה אנשים שמדברים על זה, והיו הרבה שאלות ותהיות על כל מיני דברים שקרו שם, שלא קרו, ואז נכנסתי לסרט הפוך. פתאום אמרתי לעצמי, וואי, בטח זה תרמית כל הדבר הזה, ואימא'לה, וכאילו, ואיזה באסה. אוקיי, אתה יכול. חגי כתב שהוא מתחיל פה איזשהו, יש פה איזה AI קומפיינון כזה שמאזין לנו ומסכם. אז אני יכול להיות שצריך לאשר את זה, בכל אופן. זהו, אז כאילו עברתי איזשהו רכבת הרים כזו, כאילו אמרתי, טוב, ויכול להיות שהכל תרמית, אבל גם אפילו מי ש... לא יודע, מי שיוצא לו לראות את הפוסטים שלי, אז עשיתי תמונה כזאת של ג'סי, שזה המנכ״ל שהוא מציג את הרביט, אז עשיתי איזה סדקים של זכוכית, כאילו מתנפסת, כאילו אמרתי, וואלה, יכול להיות שזה סקאם, יכול להיות שזה הכל הונאה. כבר היו דברים כאלה בעולם ה-AI. לא תמיד זה ממש בכוונה, לפעמים יש להם איזה רעיון מאוד טוב והם חושבים שהוא עובד או שהוא חצי עובד, אז הם כבר מתחילים למכור אותו וקצת צולע ו-fake it until you make it, כמו שאומרים, וחששתי שזה הסיפור. ואז המשכתי לחקור עוד וגיליתי עוד הרבה דברים מעניינים. לא בהכרח חזרה לי אותה התלהבות שהייתה בהתחלה. אבל אני גם לא מצטער על זה שהזמנתי את זה, כי אני אוהב להתנסות בדברים. אני אוהב, בסך הכל, כאילו זה $200, אמנם זה עדיין $200, זה לא מעט, אבל זה גם לא מאוד הרבה. זה לא ה-$700 שמשלמים על הסיכה או על כל הדברים האחרים, הגאדג'טים היותר יוקרתיים. וזהו, ואני באתי לפתוח את זה. למה באתי לפתוח את זה? קודם כל, אספתי הרבה מידע בנושא, וראיתי שזה מעניין עוד אנשים. ואני חושב שיש פה גם איזה פתח או איזושהי הצצה למשהו מעניין באמת, שגם אם הוא לא קיים ברביט, אז הוא מעניין בכל זאת, אבל יכול להיות שהוא כן קיים שם, אוקיי? אז זה בעצם, אני אומר, זה בכל מקרה מעניין, בין אם המוצר יעמוד בהבטחה שלו, בין אם לא יעמוד בהבטחה, אנחנו חושבים שכן יש פה איזה משהו שהוא מבשר את העתיד באיזשהו אופן. אולי את המהפכת AI הבאה, ואולי עוד
עוד איזה שלב ב-AI שגם ככה אנחנו יודעים שהוא כל הזמן רצוף במהפכות. אז אני אתחיל את המצגת הקטנה שהכנתי, ואחריה מיד אני ארוץ כאן כמה דברים, ואז אנחנו רוצים לפתוח פה יותר דיון עם החברים שהזמנתי. שנייה, אני לא מבין מה זה, הוא קופץ לי פה. טוב, הקומפניון לא יודע לתמלל עברית, אבל בסדר, לא משנה. טוב, אז יאללה, בואו נתחיל. אני אתן רקע, בסדר? כי אני בטוח שחלקכם יודעים כבר, הרבה אתם יותר מבושלים, חלק פחות. אני כן רוצה לעשות איזשהו יישור קו. אז בואו נעשה שיתוף. רגע, עם סאונד ווידאו. אוקיי. טוב. רואים את המסך? בוא נראה אם רואים את רואים, המסך. רואים. כן, רואים, סבבה. טוב, אז הנה, זה המכשיר ה-R1, הם קוראים לזה Your Pacman Companion, המילה Companion היא חשובה פה. אני רציתי לחלק בעצם את הדיון הזה, שלוש קטגוריות. אגב, כתבתי את זה באנגלית בעיקר בגלל שרציתי לשתף את זה החוצה גם קצת, את המצגת הזאת, אבל סתם היה לי גם קצת נוח. יש פה שלוש פרמטרים שלדעתי אני רוצה להתייחס אליהם בנפרד בכוונה. אני לא רוצה שנתבלבל ביניהם, כי אני חושב שזה גם מקור קצת הרכבת הרים שקורית פה. יש לנו את החזון של כל המוצר הזה, יש מאחוריו חזון, שהיא תפיסת עולם די עמוקה על טכנולוגיה ועל היחס שלנו אליה, ואיך זה יעבוד ואיך העתיד שלנו ייראה. בואו נשים את זה נושא אחד. נושא שני זה הטכנולוגיה. יש איזושהי חדשנות טכנולוגית במוצר הזה. זאת אומרת, סטארט-אפ באופן כללי כדאי שיהיה בו חדשנות טכנולוגית. אם הוא רק לוקח טכנולוגיה קיימת ומחבר אותה בקטנה למשהו, יהיה מאוד קל לחקות אותו ולעקוף אותו. אחת השאלות שהרבה אנשים שואלים על המוצר הזה זה למה שלא עוד חודש, חודשיים, חצי שנה מקסימום, כל החברות הגדולות יעשו אותו דבר ולא יהיה לזה שום משמעות. אז אני רוצה להגיד שזה לא כזה פשוט. יש פה איזה משהו מסוים שכן, טכנולוגיה מעניינת. דבר שלישי זה המוצר עצמו, שאפשר לדון בו, הוא טוב, הוא לא טוב, הוא מעוצב מכוער, הוא טוב, הוא לא יודע מה, הוא איכותי, רמת החומרה שלו היא כזו או כזו. עוד דיון נוסף, אוקיי? אז אני רוצה להפריד בין הדיונים האלה, ובואו נתחיל בעריכה שעשיתי לדמו, עריכה באמת של כמה דקות, עשיתי תקציר רק של ההיילייטס, למי שלא ראה את זה. על מה אנחנו מדברים? אני בכוונה... אוקיי, תגידו לי. The rabbit R1. I can ask the rabbit for anything. שומעים את הסאונד, נכון? אוקיי, כן, אני כן, בכוונה... שומעים. יפה. אני יובל, שמח לשמוע אותך. אני בכוונה הכנסתי רק את הדמו הכי הדגמתי, אוקיי? זאת אומרת, הוא דיבר פה פילוסופיה בתחילת הדמו, זה לא הכנסתי עכשיו, נדבר על זה אולי קצת בעצמנו. אני רוצה, מה שאנשים קולטים בדרך כלל, כשהם ראו את הדמו הזה, הם ראו רק את ההדגמות הפיזיות יותר, אוקיי? כאילו, הדברים הפילוסופיים, אני חושב שהרבה פעמים אנשים פספסו. זה היה יותר בהתחלה, אוקיי. This is the rabbit R1. I can ask the rabbit for anything, just like if I'm using ChatGPT. The difference, though, is the speed. With RabbitOS, I get a response 10 times faster than most of the voice AI projects. Just press and hold the button and talk, like a walkie-talkie. What's the nature of the reality? The nature of reality is a topic that has captivated the minds of philosophers and thinkers throughout history. What's the story? אוקיי, אז הנקודה הראשונה שהיא די מעניינת והיא לא מובנת מאליה, הוא אומר, תראו, זה כמו של GPT, אבל יותר מהיר. אוקיי? יש פה, הוא אומר, יש פה הבדל שאנחנו הצלחנו לפצח איך לגרום למודל הזה להגיב מהר. הוא טוען שזה פי 10 יותר מהר מרוב המתחרים. עכשיו, הרוב תמיד יכול להיות כמה שהם כמעט אותו דבר. ועוד טענה שלו זה שזה מגיב תוך חצי שנייה. כן, 500 אלפיות שנייה. אני לא כל כך יודע למה הוא מתכוון, כי אני מדדתי את הזמן שמאז שהוא עוזב, מאז שהוא מסיים לדבר, עד שבעצם הארנב עונה לו, עברה בערך שנייה. בסדר, לא משנה, לא ניכנס לזה. זה עדיין זמן תגובה יפה מאוד. אממה, יש לנו בעיה קטנה. הדמו הזה, יש בו משהו קצת מזויף. מצד אחד, זה נראה מאוד אותנטי. קודם כל, ודאי זה מצולם, זה מופק מראש.
אבל למשל, מה שאתם רואים פה בצד ימין, את כביכול צילום מסך של המכשיר עצמו, זה לא בלייב מה שהוא עכשיו מחזיק. אוקיי? איך אני יודע את זה? כי אני השוויתי תנוחות אצבע וזה לא אותו דבר. בסדר? זה צילומים שונים. לא, מה זה אומר? לא יודע, יכול להיות שזה... לא, לא אומר שיש פה שקר, סתם שנדע את זה. אוקיי? אז הדבר הראשון שהוא הדגים זה שאלה שהוא שאל את הצ'אט עצמו, קיבל תשובה כמו ChatGPT לכל דבר. שאלה שנייה זה כבר גישה לאינטרנט. Stock price of Coca-Cola. Searching for the stock price of Coca-Cola. The stock price of Coca-Cola, KO, is $59.76. סבבה, קיבל תשובה לגבי משהו אקטואלי דרך חיפוש באינטרנט. אני רק אגיד שההדגמה שפה היא לפני שיתוף הפעולה שממש קרה לפני כמה ימים, שהם השיגו עם פרפלקסיטי, זה מאיץ את ה... זה כנראה יאיץ את מה שראיתם עכשיו. Played the role Oppenheimer in Christopher Nolan's latest movies. In Christopher Nolan's most recent film, Oppenheimer. בסדר, אז עוד שאלה מהאינטרנט, שהתשובה גם מגיעה בצורה של תמונה, מה שגם מעלה את השאלה, איך הדבר הזה מחליט איך להציג את, את התשובה, כאילו יש פה בסוף איזושהי שפה שיודעת לתרגם את, את הפלט, שמגיע למשל, לא יודע, מ-Chat GPT נגיד, צורה גרפית שמותאמת למסך הקטן הזה, זה גם שאלה. אוקיי. אני ארוץ טיפה, למרות שסך הכל כן, כן קיצרתי, ערכתי זה. אוקיי, עכשיו אנחנו מגיעים לשלב שאותי אישית הוא מאוד מאוד עניין, שזה בעצם, הוא מראה איך הוא עובד ביחד עם המחשב, והמכשיר בשיתוף פעולה. עכשיו, המחשב שלו, במקרה הזה, תכף אני, אנחנו נדבר תכף אם זה בענן, לא בענן, אבל שנייה רק נראה את זה בהדגמה. I'm logging with Spotify. טוב, הוא נכנס לחשבון ספוטיפיי. Rabbit OS recognized that Spotify has been authenticated on my device. Before this presentation, I pre-authenticated some other apps like Uber and DoorDash. Play Kraftwerk's Pocket Calculator. Playing Pocket Calculator by Kraftwerk for you. אוקיי, אז הוא בעצם ביקש ממנו להפעיל מוזיקה. זה כבר נראה לנו יותר דומה לסירי. אוקיי, לפחות כלפי חוץ זה נראה די דומה מבחינת הפעולה. מאחורי הקלעים זה מנגנון שונה, לפחות לפי מה שהם מדברים עליו, וזה גם הוא דיבר בתחילת המצגת. מה שקורה פה בעצם, יש מה שהם קוראים לזה מודל פעולה, שזה לא רק מודל שפה שהוא מבין מה אני מבקש ממנו, אלא הוא גם בעצם מבצע פעולות על גבי אפליקציות. אוקיי? זאת אומרת, הוא הלך עכשיו לספוטיפיי, לחץ שם על כמה כפתורים והפעיל את המוזיקה שביקשתי. תכף אנחנו נפרט יותר על העניין הזה, אבל רק... Play another song from the album. Sure, playing Computer Love for you. Okay. That's all the tracks from the same album. Who wrote the lyrics for this song? בסדר, שואל שאלות על השיר וקבל תשובות, הכל נחמד. עכשיו גם משהו שהיה לי מגניב, פה בעצם הוא משתמש במצלמה, יש פה גם מצלמה, שאגב סתם זה פרט מעניין, הם כאילו המצלמה תמיד, היא לא מצלמת כל הזמן, כי זאת אומרת, מטעמי ההבטחה, הם עשו שהמצלמה מסתכלת למטה, והיא כאילו חסומה, ורק כשאתה רוצה להשתמש בה, אז אתה יכול להרים אותה, ואז זה בעצם עובד על זיהוי תמונה, שוב מודלים שאנחנו סך הכל מכירים, ChatGPT 4 Vision, ודומיו, אוקיי? אז בעצם הוא מצלם את המסך של המחשב שלו, יש שם איזושהי טבלה, איזשהו אקסל כזה, והארנב, הרביט, המכשיר, קולט את התמונה, מתמלל אותה לטבלה אמיתית, ושולח לו אותה במייל. אוקיי? זה קטע מעניין, יש לו גם חיבור עם המייל שלו, והדבר הממש מעניין בעיניי, זה מה שקורה עכשיו, זה שהוא נותן לו תשובה במייל, הוא עושה לו ריפליי, זאת אומרת, הוא קיבל מהרביט במייל את הטבלה, הוא מגיב לו במייל, הוא אומר לו, בבקשה, תוסיף לי עוד עמודה לטבלה שמסכמת ככה וככה, שולח סן, ותוך כמה שניות מקבל טבלה מתוקנת. אוקיי? זה ממש היה מרתק לראות את זה. Rabbit OS, even beyond R1. Let's reply this email directory. Can you add another column that matches candidates who have included Rabbit in their question? And are LA based. Okay, אני ארוץ קצת.
והוא מקבל ממנו בתגובה את הזה. עכשיו, ברור לנו שגם אם מי שמתעסק באוטומציות ואינטגרציות ו-GPTs וזפייר וכל זה, אפשר לעשות דברים כאלה, בסדר? אתה יכול לעשות איזשהו איבנט שמאזין למייל. אין לי מושג מה קורה פה מאחורי הקלעים, אבל זה מעניין אם באמת יש איזשהו מנגנון כללי יותר, שזה לא אינטגרציה ספציפית שעכשיו מישהו היה צריך להנדס אותה, אלא זה מין חיבור של המודל פעולה הזה, או מה שזה לא יהיה, למייל שלי באופן כזה שהוא ממש יכול לענות למיילים, וכאילו זה מאוד מעניין, אבל זה גם קצת מוזר באיזשהו אופן, זאת אומרת, זה מעלה כל מיני שאלות. בואו נמשיך. Just like how I can teach my friend how to scale. אוקיי, ואז אנחנו מגיעים לחלק שבעיניי הוא, כאילו, זה הולך ומשתפר. זאת אומרת, החלק האחרון זה החלק שנקרא teach mode. זאת אומרת, זה היכולת שלי ללמד אותו לעשות פעולות חדשות, להשתמש באפליקציות או אתרים שהוא לא מאומן עליהם. בסדר? זה אימון שעובד בשיטה של חיקוי. זאת אומרת, אני מקליט לו איזשהו סשן של שאני משתמש במחשב. פה במקרה הזה הוא פשוט הולך למיד ג'רני, לדיסקורד. בוא נראה את זה. אוקיי, הוא מתחיל סשן חדש שנקרא Teach Mode. בעצם הוא מקליט עכשיו את כל הפעולות שהוא עושה, ותוך כדי שזה מקליט את הפעולות שלו, הוא גם מדבר. זאת אומרת, הוא מסביר גם למודל מה הוא עושה. אז הוא נכנס לבוט של Mid Journey, הוא כותב לו prompt, imagine וכו', מה שרובנו כבר עשינו הרבה מאוד פעמים. אני ערכתי את הסרטון, בסדר? בסרטון, במצגת המקורית שלהם, הם השאירו את זה כביכול בריל טיים. אז הם חיכו את הזמן שלוקח לתמונה להגיע. אני קצת קפצתי. אוקיי. עכשיו, אחרי שהוא בעצם הראה פעם אחת, הוא הקליט את הפלואו הזה של איך הוא ייצר תמונה במידג'רני, עכשיו הוא ממש מהר, די מיד אחר כך, הוא פשוט לוחץ על הכפתור של הרביט, הוא אומר לו, תיצור לי תמונה במידג'רני כמו שלימדתי אותך, של משהו אחר. הוא אומר עכשיו שהוא מבקש משהו אחר. וזה לוקח קצת זמן, כי זה הזמן שלוקח לייצר תמונה במידג'רני, ושוב, הם הראו את זה כי בריל טיים, הם אמנם עשו פה האצה פי 4, גם על זה אני דילגתי, ובסוף מתקבל דבר כזה, שזה בעצם השלב האחרון, כשהוא סיים להכין את התמונה במידג'רני, אז הוא הגדיל את הארבע תמונות האלה על המסך, וזה כאילו המסך שהוא ראה. זה מאוד מעניין, אוקיי. זאת אומרת, זה אומר שעכשיו כל מה שקורה בווב, גם אתרים שיש להם API או שירותים עם API, בלי API, גם דברים שהם ימנו אותם, גם דברים שלא ימנו אותם, אני יכול לקחת כל flow ולאמן את הדבר הזה, והוא באיזושהי מידה מסוימת של גמישות, שעדיין לא ברור בדיוק עד כמה, יכול לבצע מגוון של פעולות בטווח של מה שאימנתי אותו. אוקיי? אם אנחנו ניקח את הרעיון הזה קצת ונחשוב עליו, אנחנו נבין שיש פה משהו מאוד עוצמתי. אוקיי? אז זה היה בעצם הדמו שלהם. בסוף הוא גם דיבר על זה, על המחיר, שזה עולה $200 וזה זול יחסית וכו'. אוקיי, אני רוצה, אחד הדברים שאני שאלתי את עצמי, זה מאיפה לעזאזל הם צצו. הרבה אנשים שאלו את זה, חברת הרביט הזאת, מאיפה הוא הגיע, מי זה הג'סי הזה, מאיפה הוא נחת? אם מסתכלים על ההיסטוריה הקרובה שלהם, הם גייסו 20 מיליון דולר לפני 3-4 חודשים, באוקטובר, אוקיי? באוקטובר הם גייסו שאנחנו התחלנו פה מלחמה, הם עשו את הגיוס הראשון שלהם, והגיוס השני היה בדצמבר, סך הכל 30 מיליון דולר, פתאום הם באים עם מוצר, כאילו, אז אתה שואל את עצמך, רגע, מה, כאילו, כל כך מהר הם צמחו, מה קורה פה? אז עשיתי קצת גוגל, קצת לינקדין, קצת חקירות, אז אני רוצה להציג לכם שנייה, לתת לכם טיפה רקע, שנתאפס. ג'סי, זה המנכ״ל, ג'סי ליו, הוא נולד ב-1990, בסין, הוא היה בחור סיני. הוא מספר שהוא מתכנת מגיל 6, לא יודע אם ברצף, אבל יש לו כנראה חיבור עמוק לעולם הקוד. והוא תמיד רצה לפתח מערכת הפעלה חלופית, שבאמת תביא איזה בשורה חדשה. אוקיי? עכשיו, הסרטון שהוא מדבר על זה, זה סרטון שאני מצאתי, סרטון מלפני 10 שנים. זאת אומרת,
והאדם הזה שוקד על העניין לא מעט זמן. היה לו סטארט-אפ שהוקם בשנת 2014, לפני 10 שנים, אוקיי? זה מלינקדין, זה החברה הקודמת שלהם, רייבן טק. עכשיו, הדבר המעניין בעיניי זה שמה שהם ניסו לעשות בסטארט-אפ הזה, בחזון, אוקיי? לא טכנולוגית ולא שום דבר, בחזון הכללי ביותר, הוא כמעט אחד לאחד מה שהם עשו עם רביט. זאת אומרת, הוא בן אדם שהולך עם חזון מסוים כבר הרבה שנים. 10 שנים בפועל, זאת אומרת 10 שנים הוא כבר מממש את זה, וכמו שאני מכיר, את החזה מכירים כל מיני יזמים, זה אנשים שלפעמים חיים את הרעיון שלהם גם הרבה שנים לפני. בסדר? וגם הוא דיבר על זה שהוא תמיד רצה מערכת הפעלה. מה החזון של רייבנטק, מה שאני מצאתי בלינקדין? היה להם כמה אפליקציות, כמה רעיונות. בסוף הוא אומר, ה-Project Flow, זה שם של אפליקציה שלהם, היא תיתן תשובה ישירה לכל פקודה, במקום להפעיל אפליקציה. אוקיי? זאת אומרת, אני רוצה ליצור איזושהי מערכת הפעלה, למה קורא זה OS? תכף אני אסביר שזה, הוא משתמש בביטויים, זה, רואים את זה פה בכמה מקומות, הוא משתמש בביטויים שמדברים על מהות, ולאו דווקא על הטכני. כשהוא מדבר למשל על מערכת הפעלה, אתם לא תראו פה בהכרח איזה קוד שפונה לזיכרון, מריץ תוכנות, כמו שאנחנו מכירים Windows, או כל מערכת הפעלה שהיא, מבחינה טכנית, אלא מערכת הפעלה כרעיון. מה הרעיון של מערכת הפעלה? זה בעצם החיבור של המשתמש עם הטכנולוגיה, וזה בעצם מה שמפעיל את כל הטכנולוגיה, ובעצם הממשק משתמש. אז הוא אומר, אני רוצה ליצור מערכת הפעלה של העתיד, שבאמצעותה המשתמשים יוכלו לגשת לטכנולוגיה בצורה פשוטה וקלה, לא דרך אפליקציות. אני לא רוצה את כל עשרות אפליקציות שאנחנו צריכים לדפדף ביניהם, ואיזה אפליקציה צריך למה, ובתוך האפליקציות גם עושים לך כל מיני פרסומות, וכל מיני מנגנונים שממכרים אותך, ומבזבזים לך את הזמן, כל העולם האפליקציות, app-based, כן, מה שמבוסס על אפליקציות, זה צריך להשתנות בתפיסה שלו. וזה, שוב, אני אומר, זו תפיסה שהוא הולך איתה הרבה שנים, ולכן אני חושב שיש פה משהו שהוא, שוב, גם אם לא מוכח טכנולוגית, אני חושב שיש פה משהו חזק, כי יש פה בן אדם עם חזון, בסדר? נמשיך הלאה. זה אגב סרטון גם של החברה של רייבנטק ממש מפני 9 שנים, הוא נמצא ביוטיוב, אפשר כולם יכולים לראות אותו ביוטיוב, סרטון מפני 9 שנים, והוא פשוט הוא מציג אותם ואומר, החזון שלנו זה לעשות מערכת הפעלה שלא מבוססת אפליקציות, שמגיבה לפקודות, ממש אותו חזון, אוקיי? החברה שלהם רייבנטק נמכרה בשנת 2017 לביידו, שזה חברת טכנולוגיה סינית ענקית. הם פיתחו איזשהו רמקול עם צוב קצת מוזר בעיני חלק מהאנשים, שבגדול הוא סוג של אלקסה, כזה של אמזון או סירי או כל מיני רמקולים כאלה שכאילו יש להם איזושהי בינה מלאכותית כביכול, שוב ברמה של מה שהיה לפני כמה שנים אנחנו מדברים, אז ברמה הזאת. בסדר? מצאתי שהם מכרו את זה בכנראה ב-90 מיליון דולר. טוב, יאללה, תקדם. אוקיי, והגענו לרביט. רביט זה הסטארט-אפ החדש. רביט הוא לא הוקם לפני 3-4 חודשים, למרות שהם גייסו פעם ראשונה כנראה, או את הגיוס המשמעותי אז. החברה הזאת הוקמה לפני, הוקמה דווקא ב-2020, אוקיי? כל הציר זמן הזה שיצרתי פה, לקחתי את זה בעיקר מרעיון שראיתי עם ג'סי, עם המנכ״ל, שעלה ממש בימים האחרונים, רעיון של איזה 1.5 שעה שיש אותו באינטרנט, הוא משתף שם לא מעט פרטים, שזה מעניין דווקא, אבל היה לי, אחד הדברים החשובים בעיניי זה להבין את ההיררכיה בין המוצר הפיזי, הגאדג'ט החמוד הזה, הכתום, שזה מן הסתם תופס את העין, וזה מה שהכי מוכר והכי משווק והכי עושה באז, לבין החזון והטכנולוגיה מאחורה, מצד האמת זה הפוך ממה שזה נראה. זאת אומרת, המוצר הגיע בסוף. אגב, גם מי שרואה את הדמו, הוא אומר את זה בהתחלה, אומר, בהתחלה רצינו, היה לנו חזון, לעשות מערכת הפעלה, והיה לנו טכנולוגיה, וללללה. ואז חשבנו שנכון להכניס אותה לתוך מוצר. המוצר מגיע בסוף. אז גם ברעיון הזה שראיתי, הוא דיבר על זה שאת הטכנולוגיה שלהם, שנקראת LAM, שזה Large Action Model, הם התחילו כבר לאמן אותה לפני איזה 4 שנים. זאת אומרת, הם התחילו לאמן אותה כבר די מההתחלה, של רביט. והם הגיעו לאיזשהו פרוטוטייפ, איזשהו אב טיפוס של המוצר, לפני קצת יותר מחצי שנה, היה לו שם איזשהו, הוא דיבר פחות או יותר מתי זה היה. המוצר הראשון שהם עשו, הוא התבסס על רסברי פאי,
עם מסך, זה היה ממש כאילו לפני הייצור, ואז הם כבר עיצבו אותו, והם הגיעו לאיזשהו מוצר אב טיפוס עוד לפני שהם עשו את הגיוס. זאת אומרת, ככל הנראה, כל הסיפור של הגיוס זה בשביל להגיע לסקייל, לעשות את הייצור ההמוני, לעשות את כל השיווק, את כל הדבר הזה, ולצאת עם ה... לשווק את הדבר הזה. פרט חשוב שלא כתבתי פה, הוא דיבר על זה כמה פעמים, שמבחינתם הם חשבו שהם הולכים למכור 500 יחידות ביום הראשון, ולהגיע ל-3,000 יחידות ל-early adapters, מה שנקרא. זאת אומרת, למה זה חשוב? כי חשוב להבין שהמוצר כרגע בשלבים ראשוניים שלו. הם לא תמיד אומרים את זה, אבל זה די ברור מכל מה מכל מה שאנחנו בודקים. גם אם הטכנולוגיה הזאת היא אמיתית, די ברור שהיא בשלבים מאוד מאוד מוקדמים שלה. והם לא חשבו שזה יקבל כזאת חשיפה. אוקיי? הם רצו לעשות איזה early adapters, איזושהי קבוצה כמו בטא כזאת, שתשתמש במוצרים, ומן הסתם יהיה יותר קל לשפר אותם תוך כדי. אוקיי, מדהים, יופי. זה היה מתיש. סתם, זה היה כיף, אבל באמת אני רוצה להגיע לשלב שבו אנחנו יותר מדברים עם הסיור מוחות, כי אני, יש לי את הנקודת מבט שלי, את המחשבות שלי, אבל אני רוצה שיאתגרו אותי, אני רוצה שנפתח פה, שלא נעשה הנחות והקלות, לא לעצמנו ולא לדבר הזה, כי אני חושב שיש אנשים שאני פגשתי בנושא שהם גם עושים הנחות לעצמם, שהם אומרים, זה שטויות, זה רמאות, והם לא באמת מעניין אותם לבדוק מעבר. אז מה החזון? אוקיי. יש פה איזשהו, אני רוצה שנייה לדבר על חזון. החזון זה הצד הכי יפה ואופטימי בסיפור. בואו נדבר רגע על הדבר הזה, החזון של רביט. בקצרה, יש לנו מחשב אישי, PC, שבעצם מביא לנו המון המון יכולות, לאדם הפרטי הפשוט. ואז יש לנו את הסמארטפון, והם מציעים בעצם איזשהו משהו שהוא שלישי אולי, שהם קוראים לזה הקומפניון, החבר. הנקודה שרציתי להדגיש בשקופית הזאת, זה שזה לא מחליף, זה לא צריך להחליף, הקומפניון לא נועד להחליף את הסמארטפון, בסדר? הוא לא יעשה את זה בטוח, לא בטווח הקצר, כי יש הרבה דברים שאנחנו עושים בסמארטפון שאנחנו לא יכולים לעשות, כמו למשל צריכת תוכן, שזה רוב הזמן זה מה שאנשים עושים בסמארטפון. בסדר? הוא נועד יותר לבצע פעולות, הוא נועד להפעיל כל מיני דברים, ולעזור לנו בעצם להשלים משימות, בצורה קלה יותר מאשר שימוש באפליקציה, אבל הוא לא נועד לצריכת תוכן, אולי רק מוזיקה, אבל באמת בקטנה. למה רואים את זה פה? כי בעצם אני בעצם אומר, הסמארטפון היום הוא לא מחליף לגמרי את המחשב האישי. זה נכון שהרבה פעולות שעד היום היינו צריכים לגשת את המחשב האישי, אנחנו יכולים לבצע מהסמארטפון, אבל עדיין יש מחשבים אישיים, ועדיין יש יתרון גדול ללשבת במשרד לעבוד על המחשב. יש דברים שאי אפשר לעשות מסמארטפון, אוקיי? אז כמו שהסמארטפון לא מחליף לגמרי את המחשב האישי, ככה גם הקומפניון לא נועד, לפחות בו כרגע, להחליף לגמרי את הסמארטפון. ככה אני מבין את זה לפחות, נתקדם. היסטורית, מה שאני ככה אציר התפתחות שהחזון הזה מבשר, הוא לא רק מבחינה טכנולוגית, הוא לא רק, אוקיי, וואו, טכנולוגיה יותר יפה, יותר כיפית, אלא בסוף זה שאלה של איזה בני אדם אנחנו, ואיך אנחנו חווים את החיים, והמערכת יחסים שלנו עם טכנולוגיה, אבל טכנולוגיה בסוף זה כוחות שיש לנו, זה מביא לנו כל מיני מסוגלויות, זה מפתח אותנו כבני אדם, אבל מערכת היחסים שאנחנו בונים עם הטכנולוגיה, זה מאוד משמעותי לאיזה בני אדם אנחנו. אז המחשב האישי, הוא הכניס אותנו לתוך משרד, או איזה עמדת מחשב, בעצם הוא מגביל את המרחב שלנו, הוא גם די מכפיף אותנו. זאת אומרת, יצרתי אדם כפוף יחסית, יושב מול מחשב בתוך משרד, והאייקון פה של המשרד מגביל אותנו מבחינת המקום. אוקיי? ברגע שעברנו לסמארטפון, מצד אחד אנחנו לא מוגבלים מבחינת מקום, אני יכול להפעיל את הסמארטפון מכל מקום, הוא הולך איתי לכל מקום. יש לי אותו גם בכל עיתוי, זאת אומרת, לא רק בזמן המשרד או בזמן העבודה שלי, יש לי אותו גם אחרי העבודה ולפני העבודה. אבל הוא עדיין גוזל לי לא מעט זמן. אוקיי? זאת אומרת, אני עדיין כלוא בתוך זמן. הוא גוזל לי זמן גם בגלל שיש כל מיני אפליקציות ממקרות, וגם בגלל שבסוף דברים לוקחים קצת זמן שצריך להשתמש באפליקציות. השאיפה של הקומפניון זה בעצם לשחרר אותנו עוד יותר. זה שאנחנו א', לא נהיה מתוסבכים עם הדבר הזה, שמצד אחד אנחנו צריכים את הסמארטפון כי יש בו דברים חשובים, מצד שני אנחנו גם יכולים להתמכר אליו, כל התסביך הזה, יהיה לנו את הקומפניון שהוא נועד לשרת אותנו, לעזור לנו לבצע משימות מסוימות, אוקיי? הוא קורא לזה get things done, זאת אומרת, סוף סוף טכנולוגיה שבזה היא ממוקדת. ברגע שבאמת זה יעבוד, ובאמת נוכל להפעיל אותה בצורה הכי פשוטה שאפשר, עם כמה שפחות התעסקות
ושהיא תדע לבצע כמה שיותר פעולות מורכבות ורחוקות טווח, זאת אומרת, לעבור בין אפליקציות שונות ולבצע את כל הפעולות שחשובות לנו, באיזשהו מקום זה משחרר אותנו יותר, ואני רואה פה בן אדם שבטבע, בכיף שלו, זקוף, מבסוט מהחיים. בסדר, זה כאילו חזון אחרית הימים. יפה מאוד. גם פה רציתי להדגיש, מה בעצם הרעיון? הרעיון הוא, בני אדם חיים בטבע בכיף שלהם, רובוטים עובדים על מחשב. זה בעצם החזון. למה? כי רביט, איך הוא עובד? כביכול, שוב, בטכנולוגיה, ברעיון, יש רובוט, איזה בוט, שבעצם יושב על, כביכול על מחשב, ומבצע בו פעולות. במקום שאנחנו נשב על המחשב כל היום, הוא יושב על המחשב כל היום, אנחנו יכולים להיות יותר פנויים. אוקיי, עכשיו אני רוצה לשמוע את ידידיי, החברים היקרים שלנו. עליקו מיקרופונים, מה שנקרא. אז הייתי שמח לומר משהו לגבי גם החזון אז חגי, עוד יכול להתחיל. אני רק אגיד שאני אגביל את כל אחד מכם ממש בזמן, וחגי, אני יודע שאתה אוהב לדבר ואתה מצוין בזה. לא, אני הולך לעשות סיכום ממוקד. מעולה, אני רוצה כן. אני רציתי להתמקד בחזון, אבל אם יש לך עוד משהו אחר להגיד, אז... אז אני רוצה לדבר על החזון של הטכנולוגיה. חגי, רק הצגה עצמית, כי אני יודע שאתה גאון, ואני יודע שארץ גאון, וכאילו אני חושב שאתם כולם יודעים את העוצמה שלכם, אז כדאי אולי... טוב שהזכרת זה, סליחה, אני רשמתי את זה לעצמי ושכחתי. אני רוצה, כן, כל אחד בואו נגיד יציג את עצמו, שיהיה גם את ההזדמנות הזאת בקטנה. כן. חגי, בוא תגיד את ההצגה, כדי שבאמת כולנו נרגיש... חגי, אבא לשני ילדים, מתכנת מערכות מחשב, פייתון, ג'אווה, סי פלס פלס, ומתעסק בבינה מלאכותית בערך מ-2002. תכנתי מודלים... שזה פנומנלי בעיניי. מה? שזה פנומנלי, אני אומר, מאז 2002 מתעסק ב... אז התואר שלי בהנדסת מחשבים היה עם התמחות בבינה מלאכותית. זה תחום שעוד ב-98 חיבבתי. כן, אז אוקיי. אז בוא תעבור ל... אוקיי, בקיצור רציתי לדבר, קודם כל מבחינת החזון. אני חושב שכל התחום של בינה מלאכותית, ואני ואתה דיברנו על זה עוד לפני שנה, אביץ, על זה שהכיוון שאני מאמין שהוא הכיוון של התחום, זה speech to action, מדיבור לפעולה. כי הרבה אנשים, כל לייצר תמונה או לעשות דברים, זה פעולות קטנות מתוך מגוון הפעולות שאנחנו זקוקים להם, והרבה פעמים, אני חושב שהדבר היחיד שטעית בשקף, כלומר עשית מהמשרד לבחוץ, והיתרון פה זה ה-ends free, לוותר על השימוש בידיים, להקליד, זה שאנחנו יכולים לעשות הכל בדיבור ולא בהקלדה, זה הופך גם את המהירות שלנו ליותר מהירים, וזה ממשק שהוא יותר טבעי לבני אנוש לדבר. מעבר לזה, היכולת שלנו, הרבה פעמים יותר קל לנו להגדיר בדיבור, בערך, בדברים, בעיגולים, מאשר בכתיבה מדויקת, כמו שצריך לכתוב הוראות מדויקות 1, 2, 3. עכשיו, מעבר לזה שזה הכיוון, בוא נגיד, של עולם הבינה באופן כללי, כי אתה רוצה שגם רובוט ביתי שיעשה כל מיני דברים, יקשיב להוראות שלך. אז זה הכיוון הכללי. עכשיו, מעבר כלומר, לדעתי יש פה איזשהו שקר או הטעיה קלה בקטע של אנחנו לא רוצים להיות סמארטפון. כי על פניו הם התחילו מרסברי. מה שאומר שאין להם כמעט יכולות טכנולוגיות על המכשיר. כל היכולות הן בתוך הענן, במודל שלהם, והם שולחים בסך הכל בקשות דרך וי-פיי או אינטרנט. מקבלים תשובה ומראים אותה על המכשיר. עכשיו, הטריק פה עכשיו, כלומר, את אותו דבר הם יכלו להלביש כאפליקציה על המכשיר, שמקבלת הרשאות לכל האפליקציות שיש לך, ועושה את זה. אבל זה הרבה יותר קשה. אז הם יצרו בעצם מכשיר שהוא גם שיווקית ומרקטיאלית יותר חמוד, אבל אם אני מסתכל בטווח הארוך של שנתיים, אנשים לא ילכו עם שני מכשירים. הם ילכו עם מכשיר אחד, כמו או הסמסונג גלקסי AI שיעשה את כל הדברים, או איזה חיבור של קומפניון עם סלולר. אז זה מבחינת החזון בסיכום קצר. כן. אוקיי. לא, מצוין. תוכה, יובל, מי שרוצה. אז הייתה פה שתי שאלות שאני שומע אותן הרבה ומצוין. על ההתכנות של הרעיון הזה של עוד מכשיר.
וגם אני אגיד עוד מילה רק לגבי ההפעלה בדיבור, שיש אנשים שיגידו, אוקיי, אנחנו מכירים הפעלה בדיבור, ובסדר, אוקיי, ראינו סירי, אבל לא, אנחנו לא דורים על הרמה כזאת, אנחנו יודעים שסירי היום, סירי, גוגל אסיסטנט ודומיו, זה לא זה. אוקיי? אנחנו הם דורים על משהו מספקים ברמה לך רק אחרת. מידע. הם מספקים לך רק מידע, הם לא עושים את הפעולה לא שאתה רק זה, רוצה זה בשתי, זה אחר בשתי כך. קצוות, זה בשתי קצוות, אנחנו רואים פה שיפור שקורה בשתי כתבים, אני אסביר. קוטב אחד זה קוטב ההבנה, זאת אומרת, סירי היום מידת, יכולת ההבנה שלנו היא מוגבלת. היא מבינה אותנו, אבל היא לא באמת מבינה אותנו כמו שצ'אט GPT מבין אותנו. אבל הבנה ברמה של צ'אט GPT יש לנו, יש לנו צ'אט GPT, זאת אומרת, הוא מבין אותנו הרבה יותר טוב מסירי. אם ברגע שמחברים את סירי וצ'אט GPT ביחד, מקבלים משהו שמבין אותנו טוב. הצד השני של המשוואה, זה לקחת את מידת ההבנה העמוקה, ולהפוך אותה לפעולה עמוקה. באותה, באופן סימטרי, וזה אין לנו עדיין, וגם עם כל החיבורי API וכל הדברים האלה, אנחנו לא מגיעים לזה, בגלל ש-API זה משהו שהוא הרבה יותר טיפש, וזה אנחנו נדבר על זה יותר בהמשך. בוא נשמע, תודה רבה, חגי, אנחנו זה, אנחנו נחזור, גיל, לא, גיל, טוב, גיל, אתה רוצה להגיד כמה מילים? אני אשמח. אז אני גיל קליין, אני מתעסק הרבה שנים בתחום quality, תחום ה-QA, בעולם האוטומציה. ובוא נגיד שראיתי במהלך השנים המון את הפלואים האלה של לנסות לעשות אוטומציה של בראוזרים, ואת כל המחלות והבעיות של הדברים האלה. ומצד אחד אני חייב להגיד שאני מאוד מאוד מתחבר לחזון, מאוד אוהב אותו, מאוד אני חושב יכול לפשט את החיים להרבה מאוד אנשים ולחסוך לזה את כל העומס האפליקציות האלה כמו שאמרת. ומצד שני אני רואה גם המון בעיות טכנולוגיות, איך לבצע את זה, ויותר מזה איך לשמור על זה פועל לאורך זמן. אני יכול לתת לדוגמה, אם אנשים קצת מכירים כל מיני משחקים בוואטסאפ, יש הרבה כלי אוטומציה ש יושבים על וואטסאפ וויב לדוגמה, ועוזרים לעשות כל מיני שליחות עסקיות וכל מיני דברים כאלה. וזה כמובן זה נובע משתי סיבות, כי קודם כל הוואטסאפ API יחסית יקר, ומצד שני ה-API שלהם לא נותן את כל היכולות. זאת אומרת, אי אפשר ב-API של וואטסאפ ליצור קבוצה לדוגמה. ואז מאוד נוח ללכת למשק הוויב ולעשות את זה. מצד שני, מה שקרה במהלך השנים, יש מלא פרויקטים שניסו לרדוף אחרי הדבר הזה, ותמיד באיזשהו שלב נשבר, באים פייסבוק שמנהלים את וואטסאפ, הם הבעלים שלו, ובאיזשהו שלב הם שוברים את זה כי זה לא טוב להם, זה פוגע להם בביזנס. גם עושה ספאם, גם הם מפסידים מזה הכנסות, ויש איזשהו משחק של חתול ועכבר אינסופי כזה. ובכל המצבים כאלה, אם איזשהו צד ג' לא ירצה שיבוא איזשהו רביט כזה והתלבש עליו, אז הוא כנראה שיעשה איתו משחקי חתול ועכבר, ולא משנה איזה AI נשים על זה, עובדתית, גם וואטסאפ הצליחה לברוח מזה והיא תמיד שוברת את העניין הזה. ומעבר לעניין הטכני, חשוב לי גם להזכיר שיש פה עניין משפטי. זאת אומרת, שאתם משתמשים באיזשהו אתר אינטרנט, בסופו של דבר יש תנאי שימוש. והרבה פעמים תנאי השימוש הם בעצם מגדירים שאסור לעשות סקרפינג, אסור לעשות אוטומציות, אסור להשתמש בכל מיני כלי אוטומציה ועל הממשקים האלה. ואנחנו צריכים לזכור את זה מאוד טוב, כי ברמה הפשוטה אנחנו עלולים למצוא את עצמנו חסומים. זאת אומרת, גם אם מישהו מנסה להתלבש על וואטסאפ, להתלבש על פייסבוק, על אינסטגרם, אנשים מקבלים חסימות, והחשבונות שלהם נחסמים לצמיתות, כי הם עוברים על תנאי השימוש. ומצד שני, יש גם סיכון של תביעה, כי אני יכול לבוא הספק ולהגיד, וואלה, הפעלתם פה איזה כלי אוטומציה, גרמתם לנזק למערכת שלי, יצרתם עומסים, וצריכים להיות מודעים לדברים האלה. כאילו, אני באמת לא יודע מאיפה יבואו הפתרונות, ולא ראיתי שהם בכלל מדברים על ההיבט המשפטי של זה. אני רוצה להגיב. מה שאני נמצא בדיסקורד של רביט, מי שנכנס לשם זה רק מישהו שהוא פריק לגמרי, כי פשוט יש שם המון, כל כך הרבה מגבולי מוח. אבל היה התייחסות לכל הדברים, אני לא יודע אם היה מענה רציני עד הסוף, אבל גם הנושא המשפטי, ג'סי אגב המנכ״ל נמצא גם בדיסקורד, והוא מדי פעם כזה משוחח עם כולם שם וזה, הוא דיבר על זה למשל שאחד הסיבות שהם לא בחרו באפיק של API זה בגלל ההסכם שימוש. עכשיו זה מצחיק, כי כאילו במקום, כאילו הם רוצים לעשות משהו שאולי אסור לעשות מבחינה משפטית דרך API, אבל
לא, אולי לא לקחו בחשבון את האופציה ש... אני לא יודע. אני רק, בוא, אני רק, אני חייב לתת איזשהו מבוא קצרצר למה, לדברים שאמרת, כי אולי לא כולם בדיוק עכשיו החזיקו ראש. יש לנו את העולם של API, אוקיי? ששוב, אתה בטוח, אתה אוכל API לארוחת בוקר עם הקורנפלקס, אבל לא כולם יודעים מה זה או שלא מבינים, אבל בגדול כל שירות או הרבה מאוד שירותים באינטרנט מאפשרים לצדדים שלישיים לעשות שימוש בשירותים שלהם, לא רק דרך הממשק שלהם, אלא גם להתחבר אליהם בשביל אפליקציות שלהם, אבל השימוש הזה הוא מוגבל רק לדברים שהם בוחרים ורק בצורה שהם בוחרים. ובעצם מה שרביט מנסה לעשות זה להשתמש באפליקציות שלא דרך הערוצים הללו, שבעצם היצרן כיוון לאפשר אותם, ובאמת יכול להיות שזה ירגיז אותו, ויכול להיות שהוא ינסה לחסום אותם בצורות, או כמו שאמרת, להתחמק מהם ולשחק חתול ועכבר, לשנות את הממשק בצורות, כמו שאנחנו יודעים שיש קפצ'ה ויש כל מיני דברים שהם כאילו, שעדיין רובוטים לא מצליחים לעקוף, אז יש אולי גם דברים שבממשק שאפשר לעשות, שיודעים שרובוט לא יבין את הממשק, כמו שאנחנו רואים היום באימון של מודלים, שיש תמונות, שמכניסים לתמונות כל מיני פיקסלים שעושים את המוד, שלא מאפשרים את האימון, ויש, זאת אומרת, יש דרכים גם לחסום, ובטוח גם את הרבית, לא חושב שיהיה קשה לחסום מי שבאמת ירצה, שזה מעלה שאלה שאנחנו כצרכנים, האם שווה לנו ללכת על המוצר הזה, להשקיע בו, בידיעה שאולי עוד כמה חודשים הוא לא ישים, הוא לא ישמיש, לפחות לחלק גדול מהדברים, אולי חלק מהדברים כן, אולי הדברים שלנו, אבל זה בהחלט מעלה סימני שאלה. וככה נטיל בספק את כל החזון המגניב הזה. אוקיי, בוא, אני רוצה אם גם... אם מותר להגיד משהו לפני שעוברים נושא רק... לא, לא עוברים נושא, היה, אני אדבר, כן. היה, יש עדיין הרבה פרויקטים של דבר שנקרא סלניום. סלניום כן. זה בסך הכל מכונה שנותנת לך להתחבר ולעשות אוטומציה ללחיצות על גבי נקודות במסך. כמו שהיוזר, ליוזר הרי מותר לעשות אישית לבוא וללחוץ במסך. ולהפעיל דברים. חלק מהדברים חסומים לאוטומציה. אבל פה יש שני דברים. דבר אחד, הרביט מבצע אוטומציה עבור יוזר יחיד, בצורה שהיא כמו שהיוזר היה עושה. הוא פשוט לוחץ עבור היוזר דרך הממשק. אז זה כאילו לא על גבול המפר. אוקיי? זה דבר אחד. נכון. דבר שני, הבעיות ברוב הפרויקטים של סלניום שהיו קיימים עד היום, היה שמישהו תכנת העתיק את הפעולות שהוא עושה על מסך עבור רצף פעולות מסוימות, עבור פעולה גדולה יותר, והקליט אותם ותכנת אותם על הסלניום. עכשיו הם אומרים, אנחנו יכולים לעשות את אותו דבר, אבל ברגע שיש לנו מספיק משתמשים, הרבה אנשים יעשו את אותה פעולה בצורה דומה או זהה, ואנחנו פשוט מזה נלמד לבד, ולא נצטרך לתכנת לכל שינוי בממשק. כי מה קרה? וואטסאפ כל פעם אמרה, אתם לוחצים לנו אוטומטית? אני אזיז את הכפתור של הלוגין מימין לשמאל. אני אצבע אותו מכחול לאדום, שלא תזהו, אני אעשה... כן. טוב, זה אנחנו נדבר, שאנחנו נגיע עוד לדבר על הטכנולוגיה עצמה. ופה הם יכולים ללמוד לבד, למרות השינויים, ואולי לעמוד בזה. כן, אז זה חלק מההבטחה שלהם, זה בעצם הם מכניסים AI... התקווה, כן. באוטומציה. אוקיי, אני רוצה שנייה, שקד, בוא תפתח מיקרופון. יאלן. אז אני שקד, אני כבר כמה שנים ככה להקה בתחום של AI וג'נרטיב בזמן האחרון. אני הולך את הפארטי פופר, זה הסיבה שאביץ ביקש ממני לבוא, כי אני זה שאתה הולך להגיד שכל דבר זה יהיה פלופ אחד גדול לדעתי, ואני גם אסביר לכם בדיוק למה, אז הוא עכשיו כן הצליחו דרך API, לא הצליחו דרך API, זה מושלם מדי. כאילו, יש פה חברה, שצצה כביכול משום מקום, בסדר, קיימת 4 שנים, היופי, כיסה 30 מיליון דולר, במצטבר, והצליחה לפי, שוב, הטיימלין שעכשיו יצא עכשיו, התחילו ללמד את הלם עוד לפני שהיה GPT 3.5, זה נראה תקופה ש-GPT 2 היה באוויר, זה בסדרי גודל, אז הם התחילו לאמן את הלם שלהם על רסברי פאי, בזמן ש-GPT 2 היה כאילו דבר הכי חזק בעולם. מאמנים אותו בענן, לא על רסברי פאי. מאמנים אותו בענן, סבבה. שוב, קצת השוואה למה שהייתה באותה תקופה, כן, לא נדבר בכלל על גוגל, כאילו גוגל זה עוד היה שנים לפני שהבלק למון הזה דיבר שם עם המודל ואף החוצה.
כאילו זה באמת עידן פרי היסטוריה בתחום הזה, הם גייסו 30 מיליון דולר לעשות מודל שכביכול רואה אותך בדיסקורד, ומשהו פה נראה, לא, משהו פה לא רציני, כאילו זה חבר'ה, אם באמת פיתחו כזה מודל שהוא אקשן מודל וכאלה, וואלה 30 מיליון, תקשיב, באמת, כאילו היום מיסטרל שמפתחים LLMים, אוקיי, גייסו עכשיו 700 מיליון דולר, כאילו, לפי ערך של, לא יודע, 2 מיליארד יורו. אז מה זה 30 מיליון דולר על דבר כזה מסכן? כאילו, זה לא הגיוני, זה לא מסתדר, ויותר מזה, אפילו דיברת על זה שעכשיו יש שם את הקטע הזה עם פרפלקסיטי, לדעתי זה אפילו עוד יותר חושף את הפלופ הזה, כי כל הסיפור של... מה? כי הם מתחברים לפרפלקסיטי עם API. אבל אז קודם כל יש את השאלה אחד, מה היה בהצגה לפני שהיה פרפלקסיטי, אז עם מה זה עבד עוד לפני זה, זה אחד, ושתיים, עם כל הקטע של זה, זה הלם, איפה ה-LLM נכנס פה? כאילו, למה צריך את ה-LLM אם יש את הלם שיודע כל דבר? זה לא מסתדר, הדברים האלה לא מסתדרים, ואז גם נראה לי שאתה שמת שם בקבוצה שהם חשפו שבעצם כל ה... teach mode שלהם, שזה הדבר הכי גדול, זה עדיין או באקספרימנטל או בפלנינג. כן. כן, זה planned. קיצור, לא נשבע לי רציני. אני חושב שזה פשוט הולך להיות גיימבוי נורא חמוד. זהו. לא, אני חייב להגיד שאני מסכים איתך בקטע של החזון גאוני ויפה וטוב. כרגע אני לא מאמין שהמוצר עושה את כל הדברים, או יגיע בשלושה חודשים הקרובים לעשות את כל הדברים כמו שהם אומרים, כי יש בעיות טכנולוגיות. מה זה בעיות טכנולוגיות? אנחנו בכלל, שמע, חזון זה מאוד נחמד, אוקיי? לי יש חזון ללכת על המאדים, אני לא חושב שזה יקרה במציאות, וזה לא משנה כמה כסף אני אגייס, אני לא חושב שזה יקרה. אילון מאסק ככה התחיל, שמע. אז זהו, אז בדיוק אתה משפט הבא שלי. יש אנשים כמו אילון מאסק, אבל זה באמת כאילו אחד לדור, או אפילו יותר מדור אחד, אוקיי? אז בוא נשים שאת אילון מאסק בתור כאילו בצד, כי הוא גם נראה קצת קוקו, אבל זה לא משהו שאתה באמת יכול להגיד, זה נחמוד חזון, אבל בפרקטיקה דברים לא מסדרים. על כל אחד מהדברים האלה, פשוט דיברנו על זה בפרק של הפודקאסט, אז רק על הרעיון הזה של הלם, הם היו, אם זה באמת היה, כמו שהם אומרים, הם יכולים לגייס כאילו באמת מאות מיליונים, בשווי של מיליארדים. מה זה 30 מיליון דולר על טכנולוגיה חדשה כזאת? זה לא מסדר. זה לא מסדר. אני מסכים איתך שיש פה הטעיה, כי בעצם הלם שהם כל כך מדברים עליו, ובסופו של דבר LLM עם מודיפיקציה. אבל הם אומרים שלא, נכון? הם כל הזמן חוזרים ואומרים, לא. לא, זה משהו חדש, זה משהו חדש. הם בהכל מלמטה, בסופו של דבר, כדי לפרש את הטקסט to action, משתמשים במודל, והמודל הזה מבוסס LLM. עכשיו, פה יש משהו שיכול להיות שאנחנו התחלנו לחקור אותו בגלל המהירות של התגובה. מה משפיע על מהירות תגובה של מודל? אגב, זה גם נכון, אם הכל נמצא בענן, אתה מתחייב לחצי מיליארד, איך אתה מתחייב לחצי שנייה? יש דברים שאתה יכול עם CDN, ואם נגיד באמזון יש משהו שמתחייבים ל-100 מיקרוסקנד אפילו. אבל זה לא מודל, נכון? אבל רגע, זה לא אותו דבר. בדיוק, לא למודל. אוקיי, יש לי גם תשובות לזה, כי אני, שוב, אני... בגלל שאני בדיסקורד, ויש דברים בסוף שיוצאים, גם יש את הרעיון הזה של השעה והחצי הזה, שהוא אומר את הדברים שעד עכשיו לא ידענו. אני רק אענה בקצרה על הנושא של הלם. אנחנו לא מדברים פה, בואו לא ניבהל ממילים יפות. ברור לנו שהם משתמשים במילים מאוד יפות, רביט OS, אין פה שום OS, אוקיי? שוב, אני אומר, אין פה OS במובן הטכני, יש פה במובן הקונספטואלי, אוקיי? לם, אין פה לם, אין פה לארג', אין פה שום דבר שהוא לארג'. הם קוראים לזה ככה כי הם מקבלים השראה מ-LLM, והם מאמינים שזה מסוגל לגדול, אוקיי? זה כמו שתגיד שיש לך את BERT, שהוא LLM, אבל הוא LLM פצפון, שעל אותו רעיון של טרנספורמר, זהפכו את זה אחר כך למאות מיליארדי... לא, אני לא מסכים מה שאתה אומר, זה לא אותו דבר בכלל. זה לא אותו דבר, נכון. אני מבין גם למה אתה אומר שזה לא אותו דבר, זה בסדר, נכון. BERT הוא באמת LLM, הכל בסדר. BERT הוא ממש לא LLM, זה בדיוק מה שהוא לא. אבל בסדר, הוא טרנספורמר. הוא טרנספורמר, אבל הוא לא LLM. LLM זה כל מה שעכשיו יש לנו GPT, וזה שם דיקודר בייסט לגמרי. BERT הוא אנקודר דיקודר, זה עובד בצורה אחרת. זה הטרנספורמר קורי. החידוש של OpenAI... מי ה-LLM הראשון? GPT? GPT.
החידוש, החידוש למעשה היה, ש... אגב, זה של אופן AI, מי שמציא את זה הסקיין, מה שדברו על סקיין, זה התחיל בזה. זה העניין, מה ש... מה... החידוש הגדול של GPT בכלל, זה עובדה של דקודר בייסט בלבד, זאת אומרת, יש רק, הדקודר מתאמן על כל הטוקנים מראש, הוא לא מחשב אותם בזמן ריצה, okay. יש לך את כל זה כבר בצד, ואז אתה פשוט מחשב כל פעם את הטוקן הבא. BERT בעצם גם עושה את האנקודינג תוך כדי פעולה, וזו הסיבה שהוא גם מוגבל. זה היה החידוש, אגב, של OpenAI, כך הם המציאו את הכיוון הזה של דקודר בייסט לגמרי, והתחילו את התחום הזה של GPT, זה מה שהצליח שם. וזו הסיבה שהוא לארג', זה כי יש לו מלא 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 טוקנים שהוא כבר מוכן להם. למדה של גוגל, איך הם פיתחו את זה במקביל? דבר ראשון היה מאמר, מאמר על GPT יצא לפני שנים, זה לא איזה משהו... לא, בעיקרון, כל האלגוריתמים... המעבר הזה של לעבור לדיקודר בייסט, בסדר. המעבור לדיקודר בייסט היה של OpenAI, זה לגמרי... לא, אבל זה אחרי מחקר, כשהאלה שפתחו את OpenAI, יש... נכון, זה אילסות קובר, ואילסות קובר היה בכלל בגוגל לפני, זה בסדר. לא, אני רוצה היום שיובר... OpenAI חתומה על זה. אנחנו גולשים קצת. אני רק רציתי להגיד שאני... אין לי בעיה, כאילו גם אני אהיה הכי מסנגר על רביט והכי אוהד שרוף שלהם, אני לא הכי אוהד שרוף, אבל גם אם אני אהיה כזה, ברור לי שלם זה לא לארג', בסדר? זה נטו עניין של שם, שהם רוצים להגיד, זה השראה מ-LLM, הם גם כאילו די רומזים לזה, והם כותבים באתר שהם מאמינים שיהיה אפשר להגדיר אותו. מאמינים, אנחנו יודעים שאמונה זה דבר מאוד חשוב בבינה מלאכותית, אבל זה עדיין אמונה. לא תמיד זה... אבל זה דווקא לארג', זה חשוב. זה LLM, כן. בבינה מלאכותית יותר, זה ממש חשוב בבינה מלאכותית, כי אלה שהאמינו, זה אלה שלפני 30 שנה הביאו אותנו לאן שאנחנו היום. בכל אופן, יובל... כן, כן, אני רוצה גם להתפרץ, אני ככה הקשבתי בקשב רב. תציג את עצמך בשתי מילים. כן, אז אני יובל אבידני, זה שני מילים, יובל אבידני, אבל בעיקרון אני גם כמו הרבה מאוד חבר'ה כאן מתעסק ב-AI, יש לי קהילה שנקראת האקית, פיתוחי AI, מדריכים ביוטיוב, פודקאסטים, ויש פה אנשים גדולים ומכובדים, אז אני לא אתחיל להדיר את עצמי. תראה, אביץ, אם אתה יכול רגע לתת לי אפשרות שתף לשנייה מסך, יש איזה משהו קטן שדווקא הייתי רוצה גם לחלוק. רשום לי פה שההוסט ביטל את האפשרות לשאר סקרין, אז תראה אם בהגדרות יש לך, עכשיו זה עובד. אוקיי, שייר סקרין, רואים, נכון? זה בתוך האתר שלהם? כן, אני באתר של רביט. עכשיו, אני רק אגיד לפני כן, קודם כל, שזה מדהים שבשעה כזאת, ביום כזה, כמות מאוד נכבדת של אנשים מגיעה, גם חבר'ה מאוד טובים ומכובדים, אני לא יכול למנות את כולם, אבל אני רואה ככה גם את שמואל רונן פה, ואני, איזה כבוד גדול יש לנו כאן, שיש לנו באמת, תותחים כאן, אז תודה רבה לכל מי שבא, ומי שאירים. ממש, ממש. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד זה דווקא, תראו, אני משתף את המסך שלי, אתם רואים את האתר של רביט? אתם רואים גם את הדיסקורד עכשיו? או לא? רואים. אוקיי, אז זה הדיסקורד שאביט דיבר עליו, אני מניח שכולם יודעים מה זה דיסקורד, ומי שלא, זה איזושהי פלטפורמה לצ'אטים כאלה, יש פה המון ערוצים, כאן ספציפית אני בערוץ של רביט, יש פה באמת, אני, הדבר הראשון ששאלתי זה, יש לי קהילה, אני רוצה הנחה בכל הקהילה שלי, כולם קפצו עליי, בעליהום כזה, מי אתה, מה אתה, מה, איזה, בקיצור, זה כיף להטריל פה את כולם, כולם כזה, רבית, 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 ואז כאילו, אתה מזיז להם טיפת השטיח, וכולם קופצים עליך, אז אם שעמם לכם ואתם רוצים משהו כיפי כזה ללילה, זה הדיסקורד הזה, באמת, הנאה מובטחת. עכשיו, ככה, האתר שלה, אני אגיד לכם מה, הרי בסוף, כמו שגם חגי וגם גיל וגם אביץ, כאילו, אני מבחינתי, בצניעות בא ואני אומר, כשמכריזים על איזשהו משהו של AI, אני שואל את עצמי שנייה אחת, רגע, נחליף את AI במילה Machine Learning, לימדו פה מודל לעשות משהו, עכשיו יצאו פה עם איזושהי הכרזה, בחיקוי, בסטייל אפל כזה, סטיב ג'ובס, הנה המחשב שהולך לשנות לכם את החיים, ברמת המצגת, ברמת הדיווייס, ברמת התמגוצ'י המדהים שמדברים איתם, והוא עונה, כשירודים לדקויות רואים שהרבה ערוך וזה לא באמת זמן אמת ובדיסקורד רשום שיש latency, יש איזשהו delay במענה, כאילו יש כאן דברים שהם לא מספיק אפויים. עכשיו, תוך כדי שאני ואביץ ככה ב-2, 3, 4 בלילה מתנהלים בשיח ואני קורא באתר שלהם מידע, אני מגיע לכל מיני דברים כמו הגרף הזה, ואתם יודעים מה, הגרף הזה בא ואומר כאילו, תסתכלו, יש לנו את Airbnb ואת Google Flight ואת Shane לקנות בגדים או מוזיקה ביוטיוב, יש כאן השוואה למודלים, ל-LLMים שאנחנו מכירים, של GPT, של קלוד, ומנסים להראות לנו כאילו את השימוש, כמה טוקנים עולה לנו לבצע פעולות מסוימות, כמו למצוא דירה ב-Airbnb,
ואז חלק גדול מההכרזה זה בעצם המסך הזה. זה בעיניי הבשורה הגדולה, כאילו מה שאתם רואים כאן. ומה שאתם רואים כאן זה פשוט צילומי מסך מכל מיני ממשקים. כאילו קחו אתר אינטרנט, תצלמו מסך ב-Airbnb, תלחצו על חיפוש, תצלמו מסך, תלחצו על מספר משתתפים, סליחה, דיירים, תצלמו מסך, וככה מצלמים הרבה פעמים מסך, והאימון של המודל, זה לפי הבנתי, כן? כי הכל פה קונספירציות בסוף, אבל בגדול, להבנתי, כמו שאתם רואים כאן למשל בספוטיפיי, לקחו פשוט ממשקים של משתמשים, נגיד אנחנו נכנסים לספוטיפיי, ל-Airbnb, לגוגל פלייטס, ופשוט אימנו, נקרא לזה, זה הנחה, כן? אימנו מודל איך נראה הגוי, איך נראה אתר מסוים, ומה הפעולות שמשתמש עושה כדי למצוא שיר, כדי לחפש טיסה, כדי, אני לא יודע מה לעשות, כדי לסגור דירה ב-Airbnb, שכולנו יודעים כמה זה סיוט כשרוצים לטוס לחול. אז הבשורה הגדולה זה בעצם שלכאורה, שהאקשן, הכוונה, זה שלקחו המון ממשקים כאלה, והזינו אותם לתוך איזשהו מודל, נניח שמדובר פה בנורל נטוורק, זה לא חייב להיות רשת נוירוני בכלל, יש מיליון מודלים במשין לרנינג שאפשר להשתמש בהם, אבל נניח שבנו פה איזו רשת נוירונים, והזינו את כל הממשקים האלה לאיזושהי רשת נוירונים, ועכשיו הבשורה הגדולה היא שיש כאן חיבור למודל שפה, קולי, שכאשר אני אומר לו, תשמע, תחפש לי בבקשה דירה בשוויץ שקרובה לאלפים, אוקיי? עכשיו, תוך כדי שאני אומר את זה, לכאורה לפי מהדיווחים, תוך כדי שאני מדבר, כבר מתחיל לרוץ איזשהו תהליך. יש להם הדגמה, אגב, של מה שאתה אומר. כן, כן. אז אני את ההדגמה, אתה יודע, כל ההדגמות האלה, זה בעיניי גוגל. גוגל זה... לא, לא, בסדר, אני אומר שזה... לפייק הדגמות, אוקיי? ממחיש את מה שאתה אומר, כן. כן, אוקיי, אז גוגל כאילו עם ג'ימיני וכל הדברים האלה, ג'מיני, סליחה, וכל הדברים האלה, זה באמת פייק הדגמות. עכשיו, גם כאן, ואתה רואה בוויכוחים בדיסקורד, גם שפתאום מתחילים לגמגם לך על הדברים האלה, פתאום הלייטנסי זה לא 500 מיליסקנד, פתאום זה 2500, אז זה כרגע 5,000, אבל שואפים שזה יהיה 500, כמו ששקד אומר, זה חלומות ושאיפות, זה יפה. עכשיו, מה שרציתי להגיד, זה לא הרצאה שלי פה חלילה, אני סתם הקשבתי בקשב, רבה, אני כזה, בוס, מתפוצץ כזה, אז סלחו לי על זה. אני רק אגיד אולי באמת, אסכם פחות או יותר, אני אומר, אני מבחינתי רביט, זה איזשהו ארגון, איזושהי חברה שסותרת את עצמה כל כך הרבה פעמים תוך כדי ההכרזה שלה. מצד אחד היא באה ואומרת, API סוגריים, מי שלא יודע מה זה API, זאת אומרת, זה היכולת שלי כמתכנת להתחבר לאיזשהו שירות, ל-Airbnb למצוא דירה, לגוגל למצוא טיסה, API, במקום שאני אכתוב את הכל בעצמי, מתחבר לשירות. באים רביט ואומרים בהכרזה דרמטית עם הממשק והרקע מאחורה, API לא צריך יותר לגלול בטלפון, אפליקציות באייפון, לא צריך יותר, לא צריך בכלל, זרקו לפח את המכשיר הזה, לא צריך יותר לדפדף, לא צריך להיכנס לדפדפן אפילו. למה? כי אנחנו יודעים לזהות את הכוונה שלך, מה אתה רוצה לעשות, כי אימנו על כל כך הרבה ממשקים וכל כך הרבה אתרים, וברגע שאתה רק תדבר איתי, אני כבר אתחיל למצוא לך את כל מה שאתה רוצה, וזה ייקח כלום זמן, וזה יהיה מחובר ל-GPT, ואתה לא צריך להיות מחובר ל-API, ואת כל השירותים האלה אתה תקבל ב-200 דולר, שזה העלות של החבילה. של המכשיר. זה לא הגיוני בכל כך הרבה צורות, כי היום אנחנו יודעים שעל קריאות API בכלל ל-LLM כלשהו אנחנו רוצים לשלם הרבה כסף. החומרה של המכשיר הזה היא כל כך חלשה שהיא לא יכולה בחיים להריץ מודל שפה מקומי, זאת אומרת שהיא משתמשת בעצמה ב-API, בשירות חיצוני לאן שהוא. היא צריכה למצוא Airbnb טיסות, היא צריכה להתחבר ל-Airbnb, ומה מסתבר? אני גם בכובע שלי, כאיש סייבר במקצוע שלי, ביום יום, בשאלות ותשובות בדיסקורד, פתאום מסתבר בכלל שכשאנחנו רוצים יש מסך ברביט, אז זה לא הכל עובד רק בדיבור, אלא מסתבר שאנחנו גם צריכים להיכנס למקום שנקרא רביט הול, מאורת הארנב כזה, זה אתר אינטרנט, אתה נכנס לאתר אינטרנט של רביט, מזין שם את כל השם משתמש והסיסמה שלך בעיקרון, ל-Airbnb ולכל הפלטפורמות שתרצה לעבוד איתם ברביט. תרד משיתוף רק, זה עושה... כן, זה עושה איזה, כן, ריצוי. למה אתה בכל הפלטפורמות אתה עושה לוגין? כדי שהוא אחרי זה יוכל לעשות את הפעולות, כדי שאני אהיה את השיתוף, בדיוק, תשלים את המהלך האבסורדי, תשלים את זה. אז המהלך האבסורדי זה שכאילו מצד אחד, אני אעלה רגע פשוט לקף למעלה, בלי במקום שזה סנבר, הנה, ניקח את הדבר היפה הזה. כאילו הם באים ואומרים, אתם לא צריכים יותר API, אנחנו פותרים לכם את כל הבעיות, כשמצד שני כדי להשתמש במוצר, אנחנו מוכרחים להכניס את הפרטים המזהים שלנו, כדי שהם יוכלו להשתמש ב-API עם הפרטים שלנו, להשיג לנו מידע. אוקיי. אבסורד, אוקיי, עכשיו איפה הבטחת מידע, איפה נשמרים הפרטיים? הם אמרו בכלל בדיסקורד שזה נשמר על המכשיר, חלק איזה מפתח נשמר על המכשיר, חלק נשמר בשרת,
בקיצור, יש פה בלגן, יש פה, באמת, ברמת הבלגן אטומי, ואז התחילה לעלות שאלה על האמינות בכלל של בעלים של רביט, שהוא בכלל היה לו חברת קריפטו, ומה פתאום הוא מוכר, והכל פה הונאה, ואיזה מישהי נחסמה שם בקיצור שורה תחתונה, סליחה על עריכות הדברים, מסכם בשורה אחת, אני חושב שכן יש פה פוטנציאל מעניין, ותודה לך אביץ, אם לא היית מעלה, כנראה לא הייתי נחשף את זה באותה צורה, אני חושב שכן יש פה מוצר שהוא יכול להיות מאוד מעניין, הוא רחוק שנות אור ממה שמציגים אותו בכל המצגות היפות שלהם, אבל אני כן חושב שיהיה מאוד מאוד מעניין לראות את זמן התגובה ולראות איך הוא מגיב באמת, והאם השאלה הגדולה מבחינתי, זה האם לנו כמתכנתים, חוקרים, מה שזה לא יהיה, תהיה לנו יכולת להיות שמואל רונן כזה על רביט, זאת אומרת לקחת את כל הקומפי וכל הממשקים, לתכנת בעצמי כל מיני דברים שקשורים לרביט, שאני בעצמי ארצה לפתח ולהטמיע במערכת, ואז אני אוכל להפיץ את זה לכל בעלי הרביט, ומזה אפילו אולי להרוויח כמה גרושים. אם תרצו, השמואל רונן של רביט, זה השאיפה שלי להיות, כדי שהדבר הזה יצליח. אני רק רוצה לראות את התגובה של אביץ, שהוא מקבל את המכשיר ומגלה שהוא פשוט קנה את המגושים בדיקר. קודם כל, אני מוכן לאופציה הזאת. אבל תצלם את זה בבקשה בווידאו, שכולם יראו את ההחזרה בלייב. הגילוי הנאות הוא שאני באמת מאוד משוחד, כי בסוף שאתה קונה מכשיר, אתה תרצה להצדיק את הקנייה שלך. קניתי שניים, אז אתה מבין עד כמה המצב קשה. אמרתי שאחד אני אשכור, ויובל כבר שם את ה... כבר מחכה בתור. אני אגיד שבזמן שאני מכשיר כנראה יגיע אליי, או... ינסה להגיע אליי, אני כנראה אהיה במילואים בגולן, אז שיהיה לו בהצלחה, אני מאוד מקווה שהוא יצליח. אני סומך על הרביט שידע לבצע את הפעולות ולהגיע עד אליי, יזמין איזה מונית או משהו. אוקיי, לא, קודם כל, תראה, יובל, הרבה מהשאלות ששאלת, אני יכול לענות לך עליהם, אבל זה לא, זה פחות הנקודה. לא על כולם אני יכול לענות כמובן, אבל לפחות חלק. מה שאני התרשמתי, בוא נגיד, יש פער בכל סטארט-אפ בערך בעולם, יש פער בין השיווק לבין המוצר, בסדר? כאילו, ראינו את זה בגוגל בצורה קיצונית, כי זה גוגל וזה בכל זאת הרבה פוקוס עליהם, אבל ראיתי את זה בהמון סטארט-אפים אחרים, ותמיד יש את הקו, הגבול הדק הזה בין השיווק הלגיטימי, העיגול פינות הלגיטימי, לבין המקום שזה כבר עובר איזה גבול, אבל כאילו, אני חושב שהם כרגע הם רוצים לייצר איזושהי קהילה של early adapters, שזה כבר לא קהילה כל כך קטנה, כאילו בוא נגיד אלה שרכשו כבר הגיעו ל-60,000, והם רוצים כאילו כנראה, ככה אני מבין, כמו כל מודל בעולם, שמאמנים אותו דרך המשתמשים. אז זה אגב אחד הדרכים להסביר למה המחיר נמוך. זאת אומרת, יותר חשוב להם כרגע כנראה לא להרוויח הרבה, אני לא אומר שהם לא מרוויחים בכלל, הם מרוויחים איזה משהו, כי בכל זאת, יש פה איזה שהם שוליים, כי כמו שאמרת, החומרה היא באמת לא משהו. זאת אומרת, זה, כן רציתי לגעת בנקודה הזאת, החומרה היא ברמה, לא יודע אם להגיד הכי ירודה שיש, אבל רמת ביניים כזאת. במיוחד הפרפלקסיטי, נכון? החיבור גם אליהם שהמנוי שלהם לשנה זה רק... אפשר אגב, אני אגיד עוד פרט מעניין, בערך 3 ימים אחרי ההכרזה, הם חשפו באתר עוד מידע שאולי בזמן ההכרזה. זאת אומרת, הם חשפו את המפרט הטכני של המכשיר, ברמת איזה מעבד ואיזה מצלמה ואיזה זה. ואז אתה רואה שזה בעצם משהו באמת בינוני ביותר, שזה בסדר גמור, כי זה תואם, כאילו, לפחות מבחינתי, לדעתי זה בסדר, כי בסך הכל זה לא המטרה שלו, הוא, כמו שאמרת, הכל רץ בענן, זה לא אמור להיות הצוואר בקבוק. זה שהכל רץ בענן, זה מעלה בעיות אולי מסוג אחר, אבל זה לגמרי, בהתחלה אני היה לי תהיות על הדבר הזה, חשבתי, וואלה, אולי יש להם מודלים לוקליים על המכשיר, די מהר התבדתי, היה איש רוכב בעניין הזה, אין פה גם, לא מסתירים שום דבר, ברור שהכל בענן, הסביבה היא בענן, יש פה סביבה וירטואלית, שבעצם מערכת הפעלה שרצה בענן, העכבר הוא הארנב, הארנב הוא בענן, וכל מקום השובר זה רק הקול שלך, מה שכן... שמע, אבל מה זה ברור? הארנב הוא העכבר שלו... רגע, שנייה, מה שכן, כן תחום שהם התעסקו איתו, אני יודע שהם התעסקו איתו, לאיזה רמה של הישגים הגיעו, זה אני לא יודע, אבל הם התעסקו בנושא של סטרימינג. זאת אומרת, הם כן פנו, הם כן, לא יודע אם יצרו פרוטוקול משלהם, לא, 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 אבל בגדול הם כאילו מזרימים את הדיבור שלך לא, לא בדרך המקובלת, הם לא עוזים את זה בקובץ בצורה כזאת, כמו שסתם שירות רגיל היה עושה, אלא הם ניסו כאילו להאיץ את התהליך הזה כמה שיותר, והם פרקו אותו לחתיכות וניסו כאילו לאפשר את זה כמה שיותר סטרימינג, גם של הזרמה של הדיבור וגם של האקשנס שקורים
בריל טיים, או לפחות אמורים לקרות בריל טיים, זאת אומרת, עד רמה של, לכאורה, שוב, לפי החזון שלהם, לפי מה שהם מציגים, רמה שאתה מתחיל לדבר, אתה אומר, אתה שומע, תיכנס עכשיו למייל שלי, הוא כבר נכנס למייל. תבדוק שנייה באינבוקס, והוא נכנס עכשיו לאינבוקס. אתה לא צריך לסיים לדבר. שזה משהו שהוא מאיץ מאוד מאוד את התגובה. שוב, לא ראינו את זה באמת, אז רק בהדגמות, אבל זה כאילו... אתם זוכרים את הסיפור של טיראנוס, את הסטארט-אפ? דיברנו פה עכשיו הרבה על זה שיש גבול דק בין העיגול פינות בהדגמה למה שקורה במציאות. שחייכת בקודם. אז זהו, זה שטיראנוס, נכון? טיראנוס, אני מקווה שאני מבטא את השם נכון, של אליזבת הולמס, שגם כן, גייסה 8,000 כסף על איזה מוצר מטורף בכלא. אני לא יודע אם... כי אני לא זוכר, אני לא יודע מה זה טיראנוס, נגיד, לא עולה לי לראש לפני. טיראנוס, אגב, יש סדרה עכשיו בנטפליקס או דיסני, אחד מהם. אליזבת הולמס הייתה יזמת גם כן כזאת, יזמת סופר חכמה וגאונה, והיא הייתה רצה לפתח מוצר שבעצם עושה דגימת בדיקת דם שלמה בטיפת דם אחת על האצבע. גייסה מלא אלפים כסף, אבל לא היה שום מכשיר ולא היה שום כלום, זה היה סתם פלופ אחד גדול, סתם גייסה מלא כסף, בסוף זה... פקט אנטיד שיתפסו אותך, כן. כן, ממש ככה, סיימה בכלא, נכנסה ממש לא מזמן. אני לא יודע אם ג'סי פה ייכנס את הכלא גם כן, כן, אבל אני חושב שבאמת, שמה, כמות ההבטחות והפיצ'רים שהדבר הזה אמור להביא, או שהם דיברו עליהם, היא כל כך מוגזמת. לחברה שלא קיימת כלום זמן, גייסה אפס כסף, ממציאה טכנולוגיות חדשות, וכל פעם שהם חושפים יותר פרטים, אתה רק מתאכזב יותר, ולא אומר לעצמך, אוקיי, אני מבין. זה לא הגיוני, זה לא הגיוני. זה לא הגיוני. אני חייב להגיד משהו על כל הטיפה, איך שאתם מבינים את זה לדעתי. יש פה שני דברים. דבר אחד, רביט לא פיתחו כמעט כלום. מה זה ה-LAM? אבל הוא עומד על הבמה, הוא התחיל את המצגת שלו. אני רק אסביר, הם לא פיתחו שום חומרה, הם לקחו רסברי קטן וחיברו אותו לאינטרנט. עטפו אותו בפלסטיק אטום כדי שיראה שיווקית. מעבר לזה הם לא פיתחו כמעט כלום בחומרה. גם, מה זה הלם? זה בסך הכל יש לנו שני שלבים. דבר אחד זה speech to model, שנדבר על זה עוד שנייה. איך נכנס הדיבור שלנו אל המודל? והדרך השנייה זה בסך הכל ההוצאה של הפלט של המודל שהבין את הקונטקסט, את ההקשר של מה שדיברנו, ולהפוך אותו לרצף של סדרת פעולות. מראש מדובר פה שכל הפקודות, הפרומפטים, הם מאוד קצרים. תחפש לי באובר, במקום א', ב'. זה לא פרומפטים ארוכים שהם דיבורים, כמו תכתוב לי סיפור. הם מאוד ממוקדים. אז קל לעשות פרומפטים קצרים. אבל זה כמו סירי, מה עשינו פה? אבל אין הרבה הבדל. הדבר היחיד שפה את מה שסירי הבינה ויונה לך תשובה במידע, הוא לוקח את המידע, וממנו מריץ בעצם בקשות request, כמו web request, HTTP, S request, אלא אתרים, אל Spotify, מה שאתה היית עושה באתר שלך, בגוי, ולוחץ, הם עשו בסך הכל לימוד של מי, הפלט של המודל, לאקשן. זה הלימוד היחיד שהם עשו. אתה מדבר עכשיו. כשהלימוד הזה בסך הכל, אם אני מסתכל עליך עכשיו, אני מקליט את כל מה שאתה בפלאפון שלך, יוצא אל האינטרנט החוצה, אתה לחצת כל מיני לחיצות במסך, אני בודק איזה ריקווסטים נשלחו בפועל מלמטה אל האתר. אני מקליט את כולם כרצף בלי להבין אותם, את הריקווסטים, ואני לומד לאט שעבור פעולה של תשנה לי בסטינג 1, 2, 3, אני שלחתי מלמטה 7 בקשות שונות. בהתחלה היוזר אומר ככה, אחר כך ככה, אחר כך ככה. Okay. זה כל מה שהם עשו, הם הגדירו רצפים, ולכן גם התקציב שלהם, הם לא צריכים הרבה כסף. דבר שני, כמעט הכל הם משתמשים בכמו סופר גלו. הם פיתחו איזה בלי כסף. אחרים. הם לא יצרו פה איזה משהו גאוני חדש, הם רק סופר גלו בין רכיבים. אבל זה מה שאג'נט... אבל אני אומר את זה קצת ב... זה מה שבא... רק הערה אחת דווקא לגבי המוצר, אני שמתי לב באתר שלהם שהמוצר המרכזי, לפחות מה שאני התרשמתי, זה הרביט אוס שלהם. בלי קשר רגע ללם. הלם זה משהו שהכניסו אותו עכשיו בהכרזה. לא, לא. לא, אבל תסתכל, יש להם ממש מוצר שהם מכריזים עליו שהוא רביט אוס, האופרייטינג סיסטם שלהם, של רביט, זה המוצר המרכזי שלהם. פתאום מזה הם התחילו לדבר בכלל על הלם שלהם. שנייה, בואו, אתם יודעים, יש עוד איזה
תמונה אחת במצגת הזאת. תכלס, המצגת אין באמת עוד מה להתעסק איתה, אני פשוט רוצה... ועוד דבר רביץ, תתייחס לזה גם, מה שדיברנו עליו, שכאילו יש את הקטע ש... אתה דיבר, אתה תסביר את זה, אבל אני רק ארים לך להנחתה. פשוט רוצה כאילו לסדר את זה. תקשיב, זה נקודה אחרונה מבחינתי לפחות, דבר על זה, אתה חקרת את זה, אבל כשאנחנו מתחילים לדבר עם הרביץ, אז כאילו הוא מתחיל לרוץ תוך כדי. זאת אומרת, הוא כבר מתחיל לבצע את הפעולות תוך כדי דיבור, בניגוד לאלקסה או סירי, שצריכות לקבל את כל המשפט שלנו, ואז להחזיר לנו תשובה. זה מה שהם טענו. לזה יש לי תשובה, יובל. רגע. אחד הדברים היחידים שאני חושב שהם באמת עבדו עליו הרבה, זה במקום speech to text, שבדרך כלל אנחנו עושים אמרה מ-speech לטקסט, ואז את הטקסט מזינים לתוך המודל, ל-LLM כדי לקבל תשובה. הם בסך הכל עשו לימוד מ-speech to embeddings, מ-speech ישירות לייצוג של מה מוכנס למודל. הם דילגו על השלב של הטקסט, ובעצם חסכו מתווך, והם יכולים לפעול גם יותר מהר, כי הם שולחים את זה בסטרימינג, ישר הם מתרגמים לאמבדינג בסטרימינג, וזה יותר מהיר. שנייה. תראה, יש דברים שהם ידועים. זאת אומרת, יש דברים שגם אם לא ברורים מהדמו, וזה, יש דברים שאחרי שבוע שאני חופר על זה ומקשיב ומדבר בדיסקורד וזה, יש דברים שאני יודע אותם כבר, בסדר? אז קודם כל, אפשר להרזות מאוד מאוד, כמו שאמרת, הם לא פיתחו הרבה. בסדר? הם פיתחו מעט מאוד, זה גם ברור, כמו שאמרנו, 30 מיליון דולר, וגם ה-30 מיליון דולר האלה הלכו על השיווק, ככל הנראה, ועל הייצור, בסדר? ככל, כי אני אומר, היה להם פרוטוטייפ עוד לפני תחילת הגיוס. אז בסדר, כמה חבר'ה מאוד מגויסים מהעניין, יכולים גם מסתדר, יש סטארט-אפים שמסתדרים גם בלי הרבה כסף, בסדר? עיין ערך מיד ג'רני, אני לא יודע, יכול להיות שהיה שם, אתה בטח יודע, בטוח, שקד, איך מיד ג'רני קמו, אני לא יודע, אבל הם, אלה הם משקיעים, וברור שהם רווחיים היום, כן? אבל אני מדבר על השלבים המוקדמים. יכול להיות שהיה שם הון עצמי או כל מיני דברים אחרים, אבל אפשר, יש סטארט-אפים שמצליחים, לפחות ברמה הזאת. אני, מה שאותי, מה שידעתי נקודת... בוא גם תזכור בשנייה, מה היה המוצר שאיתו מיג'רני יצא? המוצר שאיתו מיג'רני יצא לא היה... הוא API, דיסקורד. מדהים, הלך והתפתח על דיסקורד, והם לא יצאו עם OS ולאם וזה ופה... רגע, הם היו מודל, הם היו צריכים להפעיל כבר GPU, הם היו צריכים לשלם כסף. בסדר, אבל זהו. וגם המודל הראשון לא היה, שמע, רק במידג'רני 4 היה באמת כבר, כאילו, מידג'רני עד 4 היה טוב יחסית למה שדלי ידע לעשות, שזה את הקורסאות בצורת אבוקדו, אבל ב-4 הם באמת עשו את הקפיצה הגדולה, וזה לקח זמן, והם לקחו, וזה לא היה המוצא הראשון שלהם. ופה, אני לא משקר את הדרך של מידג'רני לרביט, אחד לאחד, אני רק אומר שזה, כאילו, יש דרך להחזיק סטארט-אפ גם בלי איזה מימון גדול. אני, כל עוד אין להם מצורות, באמת זה. אני כן מסכים, בוא נדבר שנייה על המושג נירוסימבוליק, כי זה מושג עלום, אוקיי, שמשתמשים בו הרבה, וזה, אני חושב שהם הרבה פעמים הופכים, זה גם, זה סוג של כישרון של יזמים, להפוך את הבאגים לפיצ'רים, כמו שאומרים. גם זה שהוא מדבר על האיכות הנמוכה של החומרה, הוא מדבר על זה כפיצ'ר, הוא אומר, זה מה שמאפשר לנו למכור מוצר ב-200 דולר, וזה מה שאנחנו רוצים, אנחנו לא צריכים יותר מזה. למה אני צריך להחזיק מחשב על בכיס, כן? אבל כאילו, אז אפשר להסתכל על זה מכל מיני כיוונים. אני אומר, אבל גם הניורוסימבוליק הזה שאתה בזמנו אמרת שזה איזשהו מושג מנופח, לא יודע, בדיוק היה מתכוונים. יש להם איזושהי כוונה שם, אם אנחנו מאמינים, לא מאמינים, מסכימים, לא מסכימים, זו שאלה אחרת. אבל בגדול, מה שאני מבין, שקצת רפרפתי שם במסמך, הם אומרים שבעצם... הצד של ה-Neural Network פה, כן, הצד שהוא כביכול ה-AI, הוא חלק מהמודל, הוא לא כל המודל, חלק גדול מהסיפור פה זה אלגוריתם old fashion. אבל הם הכניסו כנראה איזושהי מידה מסוימת של גמישות או שומן, בואו נחשב את זה סם, נחשב את זה במושגים של איברים, כי תמיד אני חושב הרבה פעמים על הלם בתור, הזרוע שלי, כן, יש את האדם, ויש את הזרוע שהולכת ומבצעת. הזרוע הזו, היא, יש בצד מאוד מכני, אוקיי, אצבעות וזה, אבל יש לה גם עצבים, ויש לה גם יכולת חישה, ויש לה גם איזושהי יכולת לקבל החלטות אולי עוד לפני שהן מגיעות למוח, איזשהו, איך בדיוק לאזן את עצמה, ואיך, לא יודע. זאת אומרת, יש שם, יש בסוף איזו רמה מסוימת של גמישות, שהיא מאוד חשובה, כי כמו שאמרנו, אם המשק משתנה פתאום, או...
שוב, כאילו איזשהו מגע, אני קורא לזה מגע עם השטח יותר, מאשר LLM שהוא נמצא סגור במגדל השן שלו, כמו שאנחנו מכירים היום, והוא שולח קריאות API ומקבל את טוב, שזה ינחת על המקום הנכון, ולך תדע אם הם שינו עכשיו את האינטרפייס, אכלת אותה, כן? אז אני חושב שהם כאילו ניסו לייצר איזושהי מידה של גמישות, הם עשו את כל האימון והכל, אבל באמת אנחנו לא מדברים פה על משהו גדול, אנחנו לא מדברים פה לא על מודל גדול, אנחנו כן, הם מקווים, ואני מקווה ביחד איתם, שיש למודל הזה יכולת גדילה, ושככל שהוא יקבל יותר דאטה סט, אז יהיה שם איזה משהו שיקרה, אבל הוא כן אמר במפורש, למשל היום בראיון שראיתי, שהמודל שלהם עלם, הוא רץ טוב יותר על CPU מאשר על GPU, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו כבר מבינים שהוא לא יושב חזק מאוד על כל הסיפור הזה של Neural Networks, הוא אומר את זה גם בתור יתרון, כלומר זה גם מוריד לנו עלויות, הכל טוב. אז אני אומר, הוא אומר, הרסברי פאי שלי בעצם עובד... לא, הרסברי פאי לא מריץ את המודל. לא, זה מה שהוא אומר בעצם. אבל לא, אוקיי. אבל עוד נקודה חשובה, אתם הרבה דיברתם, שנייה, הרבה דיברתם על LLM מול LLM, הם משתמשים ב-LLM, בסדר? חד משמעית. הם משתמשים ב-LLM, יכול להיות ב-GPT-4 או משהו כזה, זאת אומרת, או GPT-3 או GPT-3. לא, 3.5. או 3.5, כנראה 3.5, כי נסתם רוצים... יותר מהיר, כי 4 איתי מדי. נסתם, אבל הם משתמשים ב-LLM, אוקיי? חד משמעית, הוא גם אומר את זה. הם עשו איזושהי אינטגרציה בין LLM ל-LLM שלהם, וכנראה שהאינטגרציה הזאת בסוף היא קצת עם סלוטייפ, כמו שאומרים. זה קצת function call כזה, בסדר? שהוא יודע מתי... לא, העלם זה בסך הכל עוד שכבה מעל ה-LLM. כן, הם משתמשים, הם לא פיתחו LLM. שאני כמעט בטוח שבה יש איזה עץ החלטה של אוטומציות, שלכן הוא אומר שזה דומה לתכנות של פעם, כי זה כמו עץ החלטות רצף פעולות. אבל איזשהו טוויסט, הם כן מביא טוויסט. שהוא יכול ללמוד או לשנות את הרצף, שהוא לא מתוכנת קבוע, אולי, אבל זה עדיין משהו שהוא חצי עץ החלטה. השאלה בסוף זה התוצאה הסופית. אני כצרכן, אני מאוד מאמין ביצירתיות של יזמים, לא אכפת לי שהוא עושה, שהוא משתמש בחומרה זולה, לא אכפת לי שהוא עושה מודל רזה ביותר, שאין פה שום, זה לא איזה מודל מיליון, מיליארדי פרמטרים, לא מעניין אותי. אני מעניין אותי האם הדבר הזה בסוף יכול לעבוד, ואם הוא יכול להתפתח. כי אני יודע שכרגע בוודאות הוא נמצא בשלבים מוקדמים, ואנחנו רואים את זה מכל מה שהם אומרים, וגם ממה שהם פרסמו באתר, והאקספרימנטל של הטיצ'מוד, וממה שאתה לא רוצה, הכל ברור ומחובר ושקוף לכולם שבמצב ראשוני. הם כן טוענים, ומה שאני שומע מג'סי בכל הרעיונות, אגב, אני די מאמין לו, יכול להיות שהוא גם מאמין לעצמו, יכול להיות שהוא טועה, יכול להיות שהוא צודק. סך הכל, אני מאמין לבן אדם הזה כבן אדם כן, לפחות ברמה מסוימת, ואני שומע ממנו כל הזמן את הדיבור הזה של אנחנו מאוד התרשמנו מהיכולות של LLM, זה יכולות שהדהימו אותנו, וזה יכולות זה. זה משהו שמצד אחד אני מאמין לו, מצד שני אני אומר, וואלה, לא ראיתי בעיניים שום דבר, חוץ מההדגמה של עמית ג'רני, שהיא מאוד יפה אגב, בעיניי היא כן הדגמה יפה, אבל כאילו הייתי מצפה שבסרטון, הוא משחרר מדי פעם עכשיו לטוויטר דברים, הוא מראה דברים שהם באמת כבר, כאילו, ברור שזה משתמש בטכנולוגיה קיימת, אם זה הוויז'ן, כאילו, הוא מראה לך מצלמה מזהה דברים, אחלה, מגניב, כאילו, אבל שוב, יש מיליון אפליקציות שעושות את זה. אבל אני אומר, השאלה שלי שמעניינת אותי, אני כן כאוהד, אני מרגיש קצת גרופי, אני מבפנים, אני מה לעשות, קניתי את המכשיר ואני בקהילה, הייתי רוצה להאמין, ואני מקווה מאוד, שזה יתפתח, ושזה מסוגל להתפתח, שיש פה איזשהו, כן, שיש פה איזשהו neural network אמיתי, כי אני מאוד מאמין בתחום הזה, אני ראיתי כל מקום שמכניסים שימוש נכון ב-machine learning, אבל באמת, שהוא מותאם לייעוד האמיתי שלו, והוא מפתחים אותו בצורה חכמה, רואים ניסים, רואים דברים מעניינים, רואים emerging skills, רואים דברים. אז זהו, אז ברור לי שזה בשלבים ראשונים, אני מאוד מקווה שנקבל את המוצר, לא נתאכזב לגמרי, אולי אפילו נופתע, לא יודע. אבל זהו, אני לא רוצה לחתום באווירה כזאת אפרורית ומבאסת, כי היה פה עכשיו קצת הרבה הרבה פארטי פופר, אתה לא היית היחיד אגב שקד. אני מקווה שאתה מרגיש בחברה טובה. לא, עדיין, זה הכיוון של העתיד, אנחנו רוצים לעשות הרבה דברים בכל וזה נוח, ויש לזה הרבה כיוון קדימה, פשוט לא בטוח עוד שזה המכשיר שמממש את כל מה שאנחנו רוצים. הוא נראה חמוד והלוואי, ואני מאמין לג'סי, פשוט אני מקווה שיצליח לממש חלק מהדברים שהוא מבטיח. בשורה התחתונה. אפילו אם יממש שניים, שלושה דברים, זה יהיה מעולה. מי שנשאר פה 30 אנשים, 27, מתנדנד. אם זה לא פלופ, אם זה לא פלופ, אז אולי... המלצת קנייה אין פה, כמו שאתם רואים. אנחנו לא יוצאים פה עם זה.
מה אתה רוצה? בוא נשאל ככה, בוא נשאל ככה, מה מבחינתכם הקריטריון להצלחה של הדבר הזה? קנית אותו אביץ עוד חודש? קודם כל אנחנו חייבים לראות אותו בעיניים ולהשתמש בו. רגע, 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 כך חודש וחצי נגיד מהיום הוא אצלך ביד, אתה כבר משתמש בו ביום יום. אני מבחינתך יבוא ויגיד, תקשיבו, אני חושב שזה, אם זה הופך להיות משהו שאתה משתמש בו ביום יום, זה יצליח. טוב, אז זה לא סתם משהו שנמצא על שולחן. ברמת ה-GPT מטיפה יפה, יכול להיות אפילו, לפעמים. בוא נראה, אתה יודע מה? וואלה, כן, אם המכשיר הזה מצדיק את זה שאני אקח גם אותו יחד עם הטלפון שלי, תהיה הסיבה אשר תהיה, חוץ מלהשוויץ שיש לי את הדבר הזה, כבר, זה כבר כנראה עומד באיזשהו KPI טוב. מה שנלמדתי, ברמה כזאת. מה שנלמדתי בתחום הזה של ה-AI בכלל, כל הכלים, זה מאוד פרסונלי, יש כלים שמבחינתי הם כאילו, אני הולך איתם לכל מקום, וכל שאלה שיש לי אני שואל את הצ'אט הזה, ויש אנשים, ויש כלים שלא, ויש אנשים שרגילים, פיתחו, בסוף זה habits כאילו, זה משהו שאתה מסגל אותו, ו... כן, אבל אני שואל את עצמי, נגיד, אתה יודע, אתה יכול לפתוח את האפליקציה של ChatGPT ולדבר איתו כאילו כבר היום, לשאול אותו, להעלות לו תמונות, כאילו... לפתוח את האפליקציה, בכל זאת לפתוח את האפליקציה. בסדר, ועדיין אני צריך להוציא את הרדיק מהגיז וללחוץ על הווקי טוקי. הרי אם מייקרוסופט היום, אם מייקרוסופט מחזיק לך כפתור קופיילוט במקלדת, אז עוד שבוע יהיה לך בפלאפון כפתור קופיילוט, כאילו שאתה לוחץ וזה ישר מתחיל לדבר איתו. כאילו זה לא... בסך הכל עוזר קולי, שיהיה בהרבה אפליקציות שיכניסו אותם בוואטסאפ, כמו שאתה שואל בוואטסאפ, במקום לכתוב, באיזה כתובת אתה צריך לרחוב אבידני 5, במקום זה אתה תגיד, אני צריך לרחוב אבידני 5 בדיבור, וזה יכניס, יהפוך את זה אותו דבר. הרבה אפליקציות יוסיפו את הממשק הדיבורי לממשק הטקסטואלי, ואז זה עלול לאתר. פה הפוטנציאל העתידי זה שבמקום שיהיה לך הרבה אפליקציות שכל אחת תוסיף את הממשק הדיבורי ותאפשר, יהיה משהו אחד שאפשר לך לגשת לכל הדברים. תגיד, אבל מה זה משנה? מניסיון של רוב המוצרים בעולם, רק אם מותר להגיד, ניסו לעשות את הדבר הזה מאות פעמים. מרשתות שמאפשרות לך להיכנס לכל הרשתות החברתיות במקום אחד, שיהיה לך את הפרופיל לפייסבוק ותה-תה-תה-תה-תה-תה. כמעט כל הפרויקטים האלה של ריכוז, של הכל במקום אחד, בדרך כלל נכשלים. אגב, זה היה פרויקט שלהם, ראי בזה, זה היה בדיוק זה. כן, זה הבעיה, שזה הרבה פעמים הכל לא קיים, או לא... לא קיים בעולם האמיתי. נכון, אבל תראה מה ההבדל בין גוגל לבין פורטלים גדולים שהיה לפני גוגל. האינטרנט הוא התבסס לפני גוגל, למי הכי הרבה כניסות? ל-AOL, ל-MSN, יאו. לספקיות הסלולר בעצם. אז מה זה יאו וכל אלה? הם ניסו לקחת את הכל, הם ניסו ללכת על הכל, הכל, הכל. וגוגל הלכו על הכלום, שהוא הכל, אוקיי? אז כאילו... בסדר. והיום הם הולכים על הכל גם, כן? גוגל היום הולכים על הכל, ובסוף... גוגל לא יודעים מה הם רוצים. אבל לא מוכרים כלום לאנשים. מפטרים, מפטרים, מפטרים. אגב, בהקשר הזה, אני רק אגיד שאני... ידעי, אני אפילו צריך לסיים פה ולרדת. תודה רבה, גם אנחנו כולנו. תודה שקד, היה איתנו. תודה. ביי ביי. תודה שבאת. תודה שקד. רק הערה אחת שלי יש, וגם נראה לי נעזור נחתוך, אבל נגיד לפני שנה בערך כבר, מאז ה-GPT שיצא, אז נגיד טיילנו בחול, טיילנו בהולנד אני חושב, ורציתי, GPT קולי לא היה, פיתחתי מהר טיק-טק איזה AI agent לוואטסאפ, ונתתי לו את הקול של מורגן פרימן, שהוא מתחבר לי לבויס קלונינג דרך Play-HT, וכאילו נסענו, היה לי וי-פיי באוטו בחול, ואז הייתי שולח לו הקלטות בוואטסאפ, אני אומר לו, שמע, תגיד לי, אני רוצה לדעת איפה טייל עם הילדים היום, גשום היום. תוך חצי דקה אני מקבל כבר הקלטה קולית בחזרה, כאילו טקסט וספיץ' במורגן פרימן, מתשובה מ-ChatGPT, אוקיי, הנה מגניב, זה לא המסלולים שפתוחים לך היום, ובגלל שזה לינקצ'יין, אז הוא היה פונה גם לאינטרנט, הנה מה שפתוח, הנה השעות, קח טלפון, קח משהו. למה לא גייסת עד 10 מיליון דולר? כן, אז זה מה שבאתי להגיד, זה הפואנטה שלי כאן. אני אומר, מה שאני לוקח איתי מהסיפור הזה של רביט, זה בונה עם חתיכת מצגת ועריכת וידאו וסטודיו יפה, אני יכול לגייס 30 מיליון דולר בעמק הסיליקון. אבל יכול להיות שלא. כאילו. התקווה שיש פה משהו מעבר, אני חושב שזה מה שגרם לזה הרבה יותר להצליח, ואולי גם המחיר, אבל בסוף יש לך גם את ה-humans, את הסיכה הזאת, שכאילו, עם כל הכבוד לא הגיע לאותה באז, כאילו עדיין. זה הדרמטיות של ההכרזה לדעתי, זה כאילו המעטפת, כאילו חוץ מזה. לא חושב שזה רק זה, אני חושב שאנשים... היה איתן הרבה פחות מפתה, מבחינת נוחות, הוא בלבל אחר, סליחה שאני אומר. מכירים. מי שמכיר את הסיכה הזאת. אני חושב שהם מנסים להכוון לעולם הזה של הטכנולוגיה הלבישה,
שאנחנו נלבש טכנולוגיה, זה משהו שכאילו, מבינים שזה כנראה יהיה בעתיד, אבל עדיין לא כל כך פיצחו איך, כל המשקפיים וכל הדברים האלה ש... או השעונים השונים. זה בסך הכל פלאפון שלא נצטרך להחזיק ביד, שהוא יהיה לנו בלי שנצטרך להחזיק ביד. זה האין ספרי. בשיטת אילון מאסק צריך להחדיר את זה לתוך המוח גם, נכון? זה מה שאילון רוצה. אני רוצה לסגור את השידור ככה בצורה מסודרת, כדי שאני רואה אנשים נושרים וזה מצוין. כן. גם לא רצינו לגזול אתכם ליותר מדי שעות. לסיכום, יש לנו פה הרבה הרבה שאלות ו... מעט מידע, כי סך הכל מדובר במוצר שהוא כרגע רק הוצג לפני שבועיים, וקודם כל אנחנו חייבים לראות אותו בעצמנו. מבחינתי הדבר המסקרן ביותר, אני בן אדם שמאוד מתעניין בטכנולוגיה, ומבחינתי טכנולוגיה זה פוטנציאל. כשאני מזהה משהו שיש לו פוטנציאל לפרוץ קדימה, מבחינתי זה מה שמרגש אותי. אז שקד אמר, המבחן שלו זה השימושיות שלו. אני, מבחינתי המבחן שלו זה אם אני אצליח באמת ללמד אותו משהו חדש. אם אני מגלה שאני מצליח ללמד אותו עכשיו איזה flow שלי אישי חדש ושהוא מבין אותו ושאני יכול לקחת אותו, להגמיש אותו, וכאילו בניתי איזושהי אינטגרציה בלי עכשיו קוד ובלי להתקשקש עם כל האוטומציות, זה ליגה בעיניי, כאילו זה באמת קפיצה גדולה מאוד. נראה, אז נראה אם זה אפשרי, אפילו שזה יהיה בקטנה, כאילו אפילו במקום דיסקורד אני אשלח אותו לסונו ושיעשה לי שיר, או שאני אשלח אותו ל... אני ערף, כאילו, דברים שאני משתמש בהם. סתם, מבחינתי זה יהיה מגניב, אבל אני יודע שגם שאפשר לקחת את זה אפילו עוד יותר. אני רק אגיד שמבחינת החזון שלהם, קודם דיברתם, חגי, דיברת על פעולות מורכבות, אני לא שאני הבנתי בחזון שלהם, הוא אמור גם להגיע לרמה שהוא כבר יודע לעבור בין אפליקציות ולבצע דברים גם מאוד מורכבים, לא רק בתוך אפליקציה אחת. אבל כמו שאמרנו, זה עוד חזון המועד. זהו, אני חושב ש... אני מקווה שכזה, כאילו, אני לא יודע, הרבה אנשים באו, אני לא יודע מאיזושהי ציפייה. אני אשמח אגב, מי שרוצה להגיד משהו מהקהל, מהחבר'ה פה. אז אני מקווה שלא סתם, אתה יודע, שנתנו את מה שבשבילו באו, או שלא, כאילו, רוצה לשמוע קצת... ורק ספוילר, אני אומר, רבית לא נותנים הנחות לשום דבר ולשום קבוצות. כן, תיתנו הנחה שזה רק $200 בלי דמי מנוי ובלי כלום, אתה רוצה... תשמע, שאתה מוכר, אני לא יודע מה, שאתה מוכר מלאכות... שתת הנחות, אתה צריך לעלות חד פעמי. מישהו פה רוצה להגיד מידע? מישהו תראה ממושתקים, אולי אתם יכולים ללחוץ על נוטיישן כזה. הם יכולים לעלות, הם יכולים לחזור. כן, לא חסמת את האפשרות לפתוח את המיקרופון? נראה לי שלא. בוא נדבק בצ'אט. טוב, תרשמים או בצ'אט או... אגב, יש סתם תהייה לגבי פרפלקסיטי, מה שקרה, סתם סיפור מעניין, המנכ״ל של פרפלקסיטי, שקוראים לו ארנב, ארבן, משהו שם באזור של הארנבים, סליחה, כן, הוא הודי, אני לא סגור על השמות, הוא זיהה, הוא פשוט ראה את הסיפור הזה של ארואן, כמו כולם, והוא שיתף בטוויטר וכתב... מזכיר לי, כאילו וייב, איך קטע את זה, וינטג' וייב או משהו כזה. קיצור, הוא כאילו עשה צילום מסך של פרפלקסיטי בתוך ה-R1, ואז ג'סי, המנכ״ל של רביט, כתב לו בתגובה, כאילו שיתף את התגובה, אמר לו, אולי בוא נגרום לזה לקרות, בוא נשתף פעולה, משהו כזה. ואז הוא כתב לו בתגובה, יאללה, וזה, LFG, ואז הוא כתב לו, במבחינתי זה סגור, ואחרי כמה ימים הם הודיעו על שיתוף פעולה. עכשיו, מה זה השיתוף פעולה הזה? בואו, זה לא איזה סיפור יותר מדי מטורף, סך הכל הם רוצים, מן הסתם, כנראה, כאילו, מסבירו את זה, כן? הם רוצים שהמנוע חיפוש הדפולטיבי של רביט, זאת אומרת, כל מה שנשאר אותו שאלה שהיא צורכת אינטרנט, הוא פשוט תשתמש בפרפלקסיטי, זה מתלבש להם כמו כפפה ליד, כי הם מחפשים מהירות. פרפלקסיטי כרגע זה המנוע תשובות הכי מהיר. בפרפלקסיטי קופצים על זה בעיקרון לדעתי כהזדמנות שיווקית בעיקר, הם העניקו מנוי חינם לשנה עבור כל מי שקונה את רביט בפרפלקסיטי, בלי קשר למכשיר, סתם מנוי חינם לשנה ששווה $200 ל-100,000 הקונים הראשונים, מה שאומר שהם מושכים 100,000 משתמשים שתואמים מהמנוי ואולי ימשיכו לשנים הבאות, אז הם עשו פה אחלה דיל. אין פה איזה, זאת אומרת, חוץ משימוש ב-API שלהם, אין פה, לא צריך להיות פה איזשהו משהו דרמטי. אני כן חושב שזה בסוף מגביר מאוד את הערך של רביט,
וזהו, מה עוד? כן, יאללה. אני גם צריך לרדת, אני רוצה להגיד תודה רבה לכולם. טוב, תודה לכולכם. כן, דיברנו על כל הקונספירציות הרעיון. תודה, היה מעניין. שמענו אותך רק קצת, אבל לא הצטרפת לוויכוחים הסוערים. בסדר, אתה מרגיש טוב? כן, כן. אתה העלית את הספקות העיקריים שלך שהם מאוד חשובים והם משמעותיים, כי זה מביא בין זווית יותר מקצועית לדעתי על הנושא, כאילו בדיוק על הנושא של אוטומציות, שזה בעצם מה שהם עושים, הם עושים סוג של אוטומציה, רק שהיא כאילו אמורה להיות חכמה יותר וגמישה יותר. בסדר. עדיין יש לי תקוות. גם לי יש תקוות. ואם זה לא היום, אז כמו שאמרנו, זה יהיה עוד שנה, עוד שנתיים, אני מקווה, כי באמת, אני רק אגיד את זה במילה, בעצם המשמעות לדעתי של מה שהם מציעים, זה לקחת את ה-AI ופשוט להרחיב אותו. כי כרגע המנגנונים הקיימים, כל מי שהתעסק עם סוכנים, אייג'נטים, וגם גוגל, ואסיסטנס של GPT, וה-GPTs וכל ה-MO האלה, כל הדברים שהם האינטגרציות, הם תמיד עושים בעיות, תמיד, לא משנה מה, הם תמיד יהיו בעייתיים, בגלל שהחיבור הזה הוא לא חיבור, הוא לא חיבור טבעי, אין בו, הוא לא חיבור שמבוסס על קבלת החלטות של AI, הוא חיבור שמבוסס על גלגלי שיניים. וברגע שמה שמתפרק שם לא מתחבר כמו שצריך, אז המערכת, וככל שיש יותר גלגלי שיניים, ועכשיו מייקרוסופט שחררו את המטה, זה משהו שאתה יכול לעשות ריבוי סוכנים שמתייעצים ביניהם, והכל שם זה גלגלי שיניים, לא יודע, כאילו אני לא, קשה לי להאמין בדברים האלה, זה כאילו כיוון, מצד אחד זה הכיוון שעכשיו ה-LLMים מאוד מאוד הולכים אליו, כיוון של סוכנים, ומנסים ליישם את זה בהרבה צורות, מצד שני, ככל שהמערכת הזאת מורכבת יותר, ככה יותר מועדת לבעיות, ובאיזשהו מקום, עלם, לפחות ברמת הרעיון, הוא נשמע פתרון מדהים לסיפור הזה. אז זה הכיוון של התחום, רק פשוט חלק מהדברים בעולם האמיתי הם מורכבים, והיכולת לחסות את כל המקרים היא קשה. אבל עדיין, ופה מה ששקד אמר אולי נכון, מספיק שזה יעזור לנו לחסוך זמן בחלק מהאוטומציות, בדבר שניים שלושה בחיי היום יום שבהם זה כן יעזור לך, זה כבר טוב. גם אם זה לא יחסה את כל המקרים או כל האפליקציות, זה עדיין הכיוון, ולאט לאט יוכלו ללמוד ולשפר את התפקוד של זה, בתקווה לעוד תחומים. גם אם כרגע זה עדיין מוגבל לאובר וספוטיפיי. רגע, לגבי פרפלקסיטי, מישהו שאל, המנוי בתשלום, כאילו המתנה הזאת שהם נותנים שנה לשנה חינם, זה לא קשור לרביט, אין שום קשר לשימוש ברביט. רביט משתמש בתוכנית חינמית, כי גם זה יקבל תשובות, זה לא דורש את הפיצ'רים המתקדמים. זה פשוט כאילו מתנה כזאת שהם נתנו לכל מי שקונה סתם בתור איזו מחווה טובה ובתור טריק שיווקי בתכלס. אבל גם אחרי השנה הזאת ברביט אתה תוכל להשתמש תמיד בפרפלקסיטי, אין קשר. וזהו, אז וואלה. תודה חגי, היה לי כיף. תודה לכולם. אני חושב שגם אתם נהנתם, ותהיה קטן, נעלה אותה, ופשוט נחכה חודשיים, נראה לי שאמרנו את כל מה שאנחנו יכולים להגיד. תגיד לנו כשזה מגיע, נחכה לך. או שישחררו איזשהו סרטון סנסציוני, כי מדי פעם כי משחרר הדגמות, אז אולי פתאום יהיה, זו הדגמה מאוד מעניינת, ואז אולי אפשר להגיד עוד דברים. יאללה. לילה טוב, אנשים. ביי.